שלום לכם, אנחנו כאן, ערוץ 20, שידור חי בתחנה המרכזית כאן בירושלים. המקום שכבר מתחיל לפעול ומחר עוד יפעל עוד יותר בזכות הרכבת. עוברים ושבים, העם פה נוסע, עולה, מגיע, ויש לו מה להגיד, והוא סוער, והוא רוצה לדבר. אתם יודעים, בדרך כלל באולפנים מביאים את הפרופסורים, את הפוליטיקאים, את הדוקטורים, את אלה שיש להם מה להגיד, שלמדו, עברו, ופתאום מי שרוצה להגיע ולהגיד משהו, קשה מאוד להגיע למקום הנכון בזמן הנכון. ואנחנו כאן עכשיו פה, לא עושים פה בדק בית רציני. כל מי שרוצה, יש לו מה להגיד, ומרגיש שזה צורך לזרוק משהו על המצב, על הקורונה, על הפוליטיקה, על התקשורת, על כל הדברים שקורים, על הסיפוח, על הספורט, על הכל. אנחנו כאן לשמוע ולהשמיע, ואולי באמת העם הזה ישפיע בסוף הכי מכל, כי הם אולי בסוף יודעים יותר מכולנו, ללא ספק. אנחנו העם, והנה הראשון איתי, ססי, נכון? ססי, מה שלומך, בוא שב. מה שלומך, ססי? בסדר, שומעים אותי בכלל? אתה שומע אותך מצוין, אתה נשמע בבירור מאוד. ברוך השם, כן. ספר על עצמך, איפה אתה גר? אני גר בחולון. אז מה אתה עושה בירושלים? או, סידורים מסוימים, וגם באתי לכותל. יפה מאוד. קצת בעיה להיכנס שם בכלל כל ההתרה. משפחה, ילדים, יש הכל? יש משהו, כן. יש משהו? כן. טוב, אתה רוצה להגיד משהו? כן, אתה כן. זועק משהו, ואני ראיתי שאתה רוצה להגיד משהו. כן, הייתי רוצה ולא להגיד. ולא תוכל לדבר. אתם ערוץ שיותן להרבה דברים, דעות להישמע. והייתי רוצה שישמע כל העניין הזה של ה-G5 וה-Wi-Fi והדברים המלכותיים האלה, שזה מזיק, שזה יגיע לכל מי שיכול לפעול. בוא, תוריד את המסכה שישאו אותך ברור, אחרי זה, אחרי זה מותר, אחרי זה תחזיר אותה. כל העניין הזה של ה-G5 וה-Wi-Fi, הקרינה, כן. שזה מזיק, וזה, יש שם כל מיני מאות בעצם מחקרים, מדעיים, כן. שמוכרים שזה גורם לסרטן וכל מיני מחלות זה, ושיעירו על זה. תמיד אפשר את התקשורת להעביר בסיב אופטי, לא חייב זה, יש פתרון. שזה יגיע למי שיכול לפעול. ואותו דבר לגבי החיסונים, שאומרים שם שיש שם כספית, שזה גורם ל... איך קוראים לזה שם? אוטיזם ודברים כאלה. אתה נגד חיסונים? מחקרים, אלפי מחקרים שאומרים שזה בעיות החיסונים האלה, שמישהו יריש על זה אתה לא מתחסן? אתה לא מתחסן? הייתי קטן, התחסנתי, כן. עכשיו לא? עכשיו לא. אם יצא חיסון נגד קורונה, אתה לא מתחסן? לא יודע, זה מפחיד, מאוד מפחיד. למה? כי אני שומע מה יש, מה, הרבה אנשים מתו במיליון, יותר בערך זה מיליון אנשים בהודו ובאפריקה מהחיסונים של ביל גייטס, ורוצים להכניס את זה פה לארץ, אני לא רוצה, אני מפחיד אותי הדבר הזה, מאוד מפחיד. אז אתה נגד חיסונים, אופן נקודה? אני לא יודע, אני לא, אני, זה מאוד מפחיד הדבר הזה. יש מידע, ברור, לצערי כאילו רק שם החדשות, איך זה, חדשות וירוס טבעי של רב המצחק, אבל זה לא קשור לרבנים, זה צריך לזעזע טעם, אנשים רוצים לחיות. מה אם, איך אתה מתנהל, אין לך וייפה, אין לך טלפון, איך אתה... אני בדרך כלל לא נוגע בדברים האלה, זה לא מעניין אותי. אז איך אתה מתקשר עם אנשים? אבל... קודם כל, תקשרו הרבה טוב מאוד גם בלי וי-פיי, גם בלי זה. לא, אבל אם אתה, איך, אין לך טלפון, אני רוצה להשיג אותך. טלפון, אני אין לך טלפון, כן, טלפון אני אביא לך, אין לי בעיה. רק לא בשידור חי. אבל לא אס-אמסים ולא... אס-אמס, זהו, זה הדבר היחידי שאני אפשר, כן. לא וואטסאפים, לא מיילים, לא פייסבוק, לא כלום. לא. לא, אין. אפשר לחיות בלי זה, תאמין לי. אתה חי טוב, אתה אומר. התקופה, את האמת, אני עכשיו גם כן מחפש את עצמי בשוק העבודה, אבל גם בתקופה שעוד הייתי בחור ישיבה... מה, ואת, היית בישיבה, לא? אני יכול להגיד לך, אחד הדברים יפים שם, שאתה בלי טלפון. איפה אתה? למה לא עלית? למה אתה לא זמין? מה, במה עבדת לפני זה? שקט נפשי, תאמין לי, אה? כן. כן. מה, איך היה, מה עבדת לפני הקורונה? אני עבדתי קופאי, הייתי שירות לקוחות, הייתי שומר, כל מיני, חיפשתי, זה קשה, את האמת גם בגלל שאני חרדי, זה מאוד קשה, כל מיני ביזיונות וזה, לא, זה לא סרט קל, אבל לא, לא בזה. עברת ביזיונות? כן, בגלל שאתה חרדי ואתה משתלב, מנסה להשתלב בשוק חילוני, זה לא קל. לא קל? לא. מה, כעסו עליך, צעקו עליך? יותר, כן, קטע של... מה, של צבא? תוכנים אותך במה שאתה רוצה... מס הכנסה, לא שילמת מס הכנסה, לא עובד? לא. מעסיק ומועסק. יחס כזה של כאילו, שופוני, אני המנהל, אני הזה, ואתה מושפל ושצריך לדוח עליך. מה אתה אומר על הקורונה? שוב, אני חושב שאמרתי פחות או יותר מה שרציתי להגיד. צריכים להרעיש את העניינים האלה, שאנשים ידעו, שוב, זה לא דבר ששייך רק לרב המצחק, שכל התקשורת הזאת, אפשר לנצל את זה לבמה,
שיגידו אנשים את האמת, את הדברים האלה, שיש בעיה עם ה-G5, עם ה-Wi-Fi, עם כל הדברים האלה של ה... אתה מוכן לגל שני אבל? לא היה, גל ראשון גם לא היה, אבל לא משנה. משהו אחד כן ברור, עכשיו התחילו משהו חדש, מרססים, חיתוי, הרי פרסמו בתקשורת שלא משנה אם זה פלסטיק או זכוכית או משהו כזה, תוך 3 ימים זה עובר. למה אתה מרסס מקום שאחרי הריסוס הזה אתה צריך 14 לא להיות, מרססים בתי ספר, נותנים לילד להיכנס לבית ספר שעוד לא עבר יום אחד, והם נכנסים לבתי ספר. ואסור להיות שם, אחרי 14 ימים אסור להיות שם. זה דברים שצריכים להרעיש, זה באתי לדבר, זה היה העיקר. קיבלנו, אשמנו, הרעשנו ונרעיש שוב. שמחתי להיות פה. נכון, נכון. התחלתי למשטרה. אהבתי את הקטע הזה, כן. יפה, אנחנו רוצים את הדבר הזה. אל תיקח את המיקרופון, זה עולה קצת כסף. כן. תשימו אותו פה, אנחנו צריכים להחזיר את זה לערוץ 20 חזרה. אולי בכל זאת משהו ככה, מסכים. תודה רבה, להתראות, תודה רבה, ססי, תודה רבה. בואי, בואי, בואי. ספרי לנו מה שלומך ואיך קוראים לך, שנדע להכיר אותך מקרוב. מה שמך? אוריה. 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 כן. כן, כן. ומה את עושה פה? אני גרה פה. בירושלים? כן. פה, ליד התחנה המרכזית? לא, פסגת זאב. ומה, באת לקנות כמה דברים, לנסוע, לטייל? לא, אני חוזרת הביתה. מאיפה, מהלימודים? לא, אני מסיימת שנת שירות. כל הכבוד. תודה. את רוצה, באת להגיד משהו לנו, שנדע שפספסנו אולי בתוך כל ההמולה של הפוליטיקה, הבחירות והקורונה? משהו שפספסנו? נראה לי שיותר מדי מקשקשים. אני לא עוקבת. יותר מדי מקשקשים? כן. מה את מרגישה? שמה? שסתם מדברים ולא קורה כלום? לא, ברור שכאילו יש קורונה וזה מסוכן וזה, אבל סתם. שבאופן כללי יש יותר מדי דיבורים והפחדות ו... מגזימים? אני לא חושבת שמגזימים, אבל שפשוט לא מפסיקים לדבר כזה. התקשורת לא מפסיקה... לדבר על הקורונה? לזמזם, לא רק על הקורונה. אז מה, איך את רוצה שאתה... מה נדבר בתקשורת, על מה נדבר? זה הדברים האקטואליים של היום. מה היית רוצה לדבר? הייתי רוצה... לדבר על הנופים, על מזג אוויר. על עוד דברים. למשל, מה היית רוצה שנדבר? לא יודעת, התקלת אותי עכשיו. מה מעניין את הציבור, חוץ מ... את באה משפחה מסורתית? אני באה משפחה דתית. לגמרי. כן. שנדבר על תורה, על מצוות, על... גם, כן, למה לא? כן? לחזק? לחזק. נו, תחזקי אותנו באיזה משהו חדש. אני אחזק אתכם. יש לי הזדמנות עכשיו. יש לי הזדמנות. מה אני יכולה לחזק? את בשירות לאומי, נכון? נכון. איך מתמודדים בשירות לאומי? איך מתמודדים? יש עבודה, וצריך לעשות אותה. לקום כל בוקר. מה? לקום כל בוקר, לעבוד. אני גם התחתנתי תוך כדי, אז... או, יש לך כבר ילדים? לא, איזה. התחתנתי לפני 4 חודשים. לפני הקורונה? לפני. שנייה לפני. יהיה מזל גדול. כן. אז תראי איזה תובנה על נישואים אולי, הנה יש לך התחתנת, בואי תספרי על נישואים, תחברי אותנו אלייך. אפילו פרסמתם את זה. כן? בערוץ 20. מה, מה, ספרי לנו. מה, אני אספר את זה? כן. פדיחה קצת, לא? קדימה, קדימה. אני התחתנתי עם, כאילו בעלי היה חתן התנך, ואני הייתי הסגנית שלו. אז סגנית חתן, ואת הסגנית והוא חתן התנך העולמי. כן. וואו, לא ידעתי את זה. אנחנו פה יושבים רבותיי עם סגנית חתן התנ"ך לישראלי, והתנ"ך החתן העולמי הוא בעלה. שמו בישראל, עוד פעם תזכירי לי? עזריאל. עזריאל, אתם עושים תחרויות ביניכם מי יודע יותר את התנ"ך? לא, אנחנו לומדים גם דברים אחרים ביחד. אבל אתם טובים בתנ"ך, מי אמר למי, מה כל זה? מסדלים, כן. והוא באמת כזה גאון? הוא גאון, לא רק בתנ"ך. מאיפה הידיעות שלו, תגידי לי, מאיפה? קודם כל זה עניין גם של כישרון, יש לו זיכרון מעולה. גם עניין של למידה. אז תן לנו טיפ איך לומדים, תן לנו טיפ איך אני יכול ללמוד תנ"ך ולזכור שאני אהנה מזה, שזה, שאני אנפיק מזה משהו. אתה צריך לאהוב את זה, דבר ראשון. דבר שני, אתה צריך לשבת ולעבוד ולחזור על הדברים, לשנן, לשנן, ולהרגיש שכל פעם אתה מוצא בזה דברים חדשים, שאתה, כל פעם שאתה קורא, אתה מוצא עומק חדש. מה הספר הזה הכי אהוב עלייך? בתנ"ך. הספר הכי אהוב עלייך? אני הכי אוהבת את עזרה. עזרה. למה עזרה? כי אני מאוד אוהבת את הדמות שלו. וואלה. בעיניי... זה מאוד מיוחד, איך אומרים, דוד, עברה, עזרה זה יפה. הוא בעיניי דמות שמאוד רלוונטית גם היום, כי הוא דמות שמדגישה את חיזוק הזהות היהודית. יפה. בלי פשרות. תגידי לי עכשיו, בוא נספר על המפגש מנכם. בכל זאת התאהבתם, שני גדולי תורה, חידונאים, שענו על החידות בצורה כמעט הטובה ביותר. איפה זה קרה? איך קרה המפגש? באולפן, באותו יום של התחרות? לא, לפני. מתי לפני?
כשלא הייתה קורונה, זה היה מחנה כזה של המתמודדים. כן. אז הכרנו שם. את התאהבת בו עוד לפני שהוא היה חתן התנך עוד העולמי. עוד לפני. זאת אומרת, לא התאהבת בגלל שהוא היה חתן העולמי, עוד לפני שידעו שהוא יהיה חתן התנך עולמי. עוד לפני שידעו. זאת אומרת, זיהית את הראשונה. כן. איזה יופי. ראית מה זה? מה ראית בו שהוא מצא חן בעינייך? את הרחל של רבי עקיבא. כנות, כנות. את הרחל של רבי עקיבא. כנות, הוא היה כנה? כן. מידות טובות? מידות טובות. את רחל! את רחל! כן, אתה חושב? כן. את ראית בן אדם, מידות טובות, לפני שהוא היה כזה גאון בתורה וגדול בתורה, ואמרת, הוא יהיה בעלי כי אני רואה את העתיד שלו. טוב, אם אתה אומר. לא היית רוצה להיות שיהיה אבל קלט תנך ישראל? הייתי הסגנית שלו. הוא היה צריך להיות הסגן שלך. הוא היה צריך להיות הסגן שלך. לא, הוא היה יותר טוב ממני. כן? הוא היה יותר טוב. איזה צדיקה. כן. לא, וכן אותו. אבל בבית הוא הסגן שלך. משתדלים להיות, אתה יודע, ככה, שותפים. אין. תני לי איזה משהו מהתורה, תני לנו איזה פסוק יפה, תחזקי אותנו משהו. איזה פסוק יפה? הנה, בואי נתן משהו שלמדת, שבטח את יודעת ואנחנו לא יודעים. פסוק יפה. עכשיו כאילו, מרוב שזזים לי הרבה דברים בראש, אני לא יודעת. איזה משהו, איזה משפט, איזה משהו מהחידון, משהו שלא ידענו. משהו שלא ידעתם. או כן ידענו. או שכן ידעתם. בוא נראה, ננסה לחשוב על ספר מסוים, ואז לחשוב על פסוק... משהו מדוד המלך. משהו מדוד המלך. דוד המלך, דוד המלך. יש לך משהו? משהו מעזרה. משהו מעזרה. העזרה, אני יכולה להגיד בכללי על עזרה. כן, דברי. שהוא מאוד דאג לזהות היהודית שלנו. מאוד דאג... לשמור על עם ישראל כמו שהוא, לא להתערבב, לא להתבולל, לשמור בעצם על המהות. כשאת רואה אנשים מפורסמים או לא מפורסמים, מתחתנים עם... לא, מתבוללים, זאת אומרת, את רואה יהודי שמתחתן עם גויה, זה מפריע לך? זה מורכב. ברמה הלאומית, כן, זה מפריע לי. אני חושבת שזה... כאילו, כואב לי, כן. כן. מצד אחד יש כאן... אבל הוא התאהב, אדם התאהב באיזה שוודית. נכון, נכון, נכון. מקסימה. נכון. אז מה נגיד לו? החיים שלנו מורכבים, ומה לעשות? אנחנו לא רק במערכת יחסים בני אדם, אנחנו גם בהתכתבות, ותמיד במערכת יחסים גם עם הקדוש ברוך הוא. ויש דברים שהם לא מובנים לנו. דברים שאני בעצמי לא מבינה, שתשאל אותי ואין לי מה להגיד לך. תשאל אותי למה כהן לא יכול להתחתן עם גרושה. למשל. ידעתי אם כהן התחתן עם אישי, והילדים והכל, ואז חס ושם הוא התגרש ממנה, ואחרי שהוא התגרש הוא התחרט, והוא רוצה לחזור אליה, הוא לא יכול לחזור. כבר לא יכול. נכון. נראה לך הגיוני? זה בטוח הגיוני. למה בטוח הגיוני? כי זה דברי אלוקים חיים, אבל כנראה אנחנו לא מבינים הכל. באמת, זה עניינים מורכבים. אבל את עושה מה שכתוב בתורה, no matter what, גם אם זה כרגע בעולם הגשמי, לא נתפס לך בדיוק למה. אני משתדלת, לא תמיד, משתדלת. לא תמיד מצליחה. אבל את מחוברת לזה. מחוברת לזה, משתדלת. ואת כן היית רוצה שהילדים שלך לא יישארו בתוך העם היהודי, וחס ושלום לא יעשו את הפעולות שעושים. ברור, יותר מזה. מה יותר מזה? לא רק שישארו בעם, בעם היהודי, שהתקדמו ב... בלימוד תורה. בלימוד תורה, בהכל. שיעשו גם למען זה מעבר. מה אפשר לעשות עוד? לבנות משפחה, ללדת ילדים, לחנך אותם בדרך התורה וכולי. אהבת הארץ. אהבת הארץ, כמובן. תשמעי, בעלך החדש, הטרי, גם הוא חושב ככה, החתן העולמי? בעלי עושה את זה ביום-יום. מה הוא עושה ביום-יום? הוא אברך בישיבת עטרת ירושלים. וואו, אז הוא תותח על, אה? תותח, כן. אין, אם אני שואל אותו שאלה, הוא יודע הכל, אה? מה, לא הלכות? הכל, הוא לומד. מה הוא? גמרא, הלכות? הכל הוא לומד. גם סוד, גם קבלה? לא, זה לא. אבל למה זה לא? גמרא והלכות. מה, הוא קטנצ'יק, תן לו קצת, זה... יכול להיות גם שזה לא יתאים לו, כל אחד יש לו את הכיוון שלו בתורה. מתחיל עם הפשט בינתיים, עם הרמז. כן. טוב. טוב. משהו לסיום, אנחנו מאוד נהנינו איתך. את נהדרת. תודה. מה עשית פה? באת לטייל פה עם חברות? חזרת מהשירות הלאומי? יצאתי, פגשתי חברה, כן. טוב, אז תבלו. תודה. ותזמינו אותם לחידון הבא שלכם, בתחרות הבאה שלכם. אמן, בכיף. אנחנו רוצים עוד ללמוד ממכם הרבה, מכם הרבה. תודה רבה שבאת לפה, כל הכבוד. בשמחה. באמת, עונג גדול, את יכולה לשאת את המיקרופון פה,
אין פה, יש פה, את רוצה לבוא, כן, בואי, בואי, איזה כבוד. אנשים עוברים ושווים ורוצים לדבר, רוצים להגיד את דברם. הנה, יש לך פה את המיקרופון שלך. שבי, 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 אל תפחדי, אני לא נושך. אותך פגשתי בשוק לפני כמה ימים. תזכיר לי את שמך. את תוכל לעמוד, אתה לעמוד? כן. תעמדי. תזכיר לי את שמך. זהבית מזרחי. ספרי לי, זהבית, מה את עושה פה? אני באתי לארומה עם אחותי, לבית קפה. מעולה. רוצה להגיד משהו שלא ידענו? בתקופה הספציפית הזו, החמה והבוערת? כן, אנשים לא שמים מסכות. אני קורא מפה לעם ישראל. עם ישראל חי לשים מסכות. נכנסתי לארומה עם אחותי, ואחותי נשארה לשבת שם. אני יצאתי, כי ספרתי 6 אנשים בלי מסכות, וברחוב היום, ברחוב יחזקאל, ספרתי 19 אנשים בלי מסכות. ופה בתחנה המרכזית, אני אפילו לא רוצה להתעצבן, עוד לא התחלתי לספור. אני חושבת שעם ישראל חי, היום התחלואה הייתה הלילה 294. אם אתם רוצים שהקורונה תפסק ולא יהיה הסגר, כל עם ישראל חי לשים מסכות. אני מבקשת ממכם, כולל העובדים שהביאו מכפר סילואן, בתברואה, מתחת לבית שלי, לא שמים מסכות. אני מבקשת ממכם. מה קורה לכם? מה, אתם מחפשים הסגר בצוהר? מה, ואז תבינו עברית? מה קורה? בבקשה ממכם לשים מסכות. זה היום נמצא אצל מישהו אחר, מחר זה יהיה אצלנו. להתראות ושלום. יש אנשים שטוענים שעם הזמן, שולחים מסכה הרבה זמן, זה לא נעים, זה לא קל להם. אז הם מורידים את זה קצת, מרמים, מפרים. זה לא קל להיות... אני אישה שמנה ושמה וכל היום. אין ברירה, את אומרת. חוץ מהדקות האלה שאני מתראיינת, יש דברים יותר קשים. תחשבו על זה שאנשים מאושפזים בבית חולים, במחלקות סגורות, בכל מיני. זה הרבה יותר גרוע מלשים מסכה. המסכה עוזרת בטוח, לדעתך. המסכה עוזרת 100%. זה בדוק ומנוסה. מי בדק את זה? משרד הבריאות. אני הייתי בבית חולים, והרופאים, בדיוק, זאת מסכה הכי טובה כי היא נושמת. כן. והרופאים אמרו שהם מחליפים אותה כל 12 שעות, אנחנו צריכים להחליף אותה כל 24 שעות לפח. לפח. ואז להחליף. וזה עוזר. ואז להחליף. ואין ברירה, זה היום כמו חולצה. כן. זה כמו אוכל. כמו שאתה קם בבוקר, שותה נס קפה, תשים את המסכה ותצא מהבית. חובה. חובה. תודה רבה לך. הדברים עברו. אנחנו מקבלים את זה ושמחים שאת חושבת ודואגת לעם ישראל. תודה רבה לך. כל טוב ונתראה בשמחות בעזרת השם. אמן, כל הכבוד. שלא נרד ל-100 בחתונות. ביי. חס ושלום. פרסומות, הפסקה קצרה, כבר חוזרים עוד דברים מאוד מעניינים והרבה בלגן שיש פה שהוא מאוד מעניין. חזרו אלינו. ביי בינתיים. שלום לכם, ערוץ 20, אנחנו כאן, חזרתם אלינו. אנחנו פה עם אווירה נהדרת כאן, בתחנת המרכזית. יש פה גם מוזיקה, אנשים באים ונגנים על גיטרה, אנשים ממש, יש פה מסיבה ברחוב. אבל הייתי כאן, כבוד הרב, תזכיר את שמך? ישי ונגרובסקי. ישי, באת לספר לנו קצת על חודש, חשוב לך שעם ישראל ידע על חודש תמוז. כן, חודש תמוז, אז בבקשה, בוא ספר לנו שנדע משהו. היום זה ערב ראש חודש. כן, היום ערב ראש חודש. אז זה המנהג בעם ישראל שכבר בערב ראש חודש לא אומרים תחנון בתפילה. נכון. זאת אומרת, הקדושה של הראש חודש כבר מתחילה עוד לפני הראש חודש. במנחה, במנחה. כן, וגם המנהג של חב"ד שבשבת שלפני אומרים כל התהילים, וגם כל עם ישראל נוהגים שבשבת שלפני מברכים את החודש. זאת אומרת, אנחנו מתחילים את קדושת החודש. שבת מברכים, כן. אז כבר אפשר לדבר על חודש תמוז. אז חודש תמוז קרה את האירועים הקשים עם ישראל של חורבן בית המקדש, שהתחילה המערכת של האירועים י"ז בתמוז, שבירת הלוחות, ועוד בתל התמיד, כל מיני דברים שכתובים בגמרא, לא צריך להגיד כל הדברים. אבל הרבי מסביר איך שבסופו של דבר הרי תבוא הגאולה, החורבן בית המקדש נועד לטובתנו. והדברים הלא טובים גם נועדו לטובתנו. הרבי אומר שרואים את זה בדורנו, שבדור סך הכל אבא של אשתו של הרבי, חמים של הרבי מלובביץ', הרבי יוסף יצחק, הוא נכנס למאסר ברוסיה בסוף חודש סיוון, תתוו סיוון, בשנת תרפ"ז, לפני הרבה שנים, אבל זה בדור שלנו.
והוא היה נידון להפך החיים. תוך 24 שעות רצו לפגוע בחייו, ושינו את זה, ברוך השם, לשלוח אותו לסיביר, שזה אומנם לא מוות בטוח, אבל לפחות... יש צ'אנס. כן, יש צ'אנס לחיות. אחרי זה שינו את זה שהוא יהיה בעיר בודד, בעיר ללא החסידים, שלא יהיה לו השפעה, למשך 3 שנים. לאחר מכן שינו את זה ששחררו אותו לגמרי, וכל זה קרה במהלך קצר של 3 שבועות. בי"ב תמוז, שזה יום ההולדת שלו, שחררו אותו סופית, הוא קיבל את תעודת השחרור בי"ג תמוז. חסידים אומרים, יש רמז, י"ב זה יום בשורה, י"ג יום גאולה. והרוסים כל כך השתנו מקצה לקצה, שהם פחדו ממנו, אמרו לו, סליחה שאנחנו מעכבים אותך עוד יום, אחרי שרצו לפגוע בחייו, אמרו, סליחה שאנחנו מעכבים אותך עוד יום, כיוון שהיה חג שלהם, אז התעודת השחרור תצא למחורה. אישי, אני רוצה שאלה אישית, אני יכול? שנייה. שאלה אישית אבל, חשוב לי שאלה אישית, אישי. אוקיי. איך אתה לעמוד פה כל היום, אני אכפין אנשים, זה לא קשה? לא, אני לא פה כל היום, אבל אני רק עוזר פה קצת לדובר. לא? מה, איזה אנשים אתה פוגש פה? לא כועסים עליך? חס ושלום. בוא נתמקד בנקודה. בטוח? כן, בוא נתמקד בנקודה. כן. העניין הזה של חורבן בית המקדש הוא לטובתנו, וכמו שראינו אצל הרבי הרייץ, רבי יוסף יצחק, שבעצם כל העניין של המאסר שלו, בסופו של דבר יצא דבר טוב, גם כן הרב אומר כל העניין שהחורבן יהיה לטובה. אמן. וכמו שבן אדם, הרב מביא משל פשוט מאוד, אדם עושה שיפוצים, יש לו בית קומה אחת, רוצה לבנות מגדל 20 קומות, אז הוא הורס את הבית. אבל זה בוודאי לא בשביל להרוס, זה כדי לבנות. מחדש. הקדוש ברוך הוא כן, פגע בבית המקדש. זה ברור, אישי, זה ברור, אנחנו איתך. רק לטובתנו. אתה לוחץ על זה עוד פעם, אני רוצה לדבר אליך שנייה. שנייה, מה זה נוגע אלינו? נוגע אליך. עכשיו נמצאים בקיץ. נעים בקיץ, נמצאים, לפעמים יש חופש, אנשים משועממים, לפעמים מגיעים לדברים לא טובים. אז צריכים לדעת, הכל זה לטובה. שצריכים להשתמש בזמן הפנוי לדברים טובים. הרבי אומר להוסיף, כיוון שיש אדם חופש מהלימודים, אז הוא יכול ללמוד יותר מהבית ספר. לא צריך רק מה שלומדים, נכון, קצת יותר. נכון. כן, ולהוסיף בדברים טובים. ככה בבית ספר צריכים להיות ילדים טובים כמו שהמורה רוצה, אז בקיץ אפשר להיות ילדים טובים קצת יותר. אמן. קצת יותר. איש אני יכול לדבר איתך עליך משהו שנייה. אוקיי. ספר לי איזה סיפור נוגע ללב פה שקיבלת ככה מאחד האנשים שהניחו תפילין. משהו שתפס אותך. אתה נפגש פה עם אלפים כל יום. דבר איתנו משהו מהשטח. אני לא נפגש פה עם אלפים. עם עשרות. כן, נו, תן. היה פה בן אדם היום, אומר, אני יודע הכל לבד, ואתה רואה, והוא רוצה להחזיר לקופסה מרק, אבל אנשים אומרים תודה, אנשים אומרים תודה, בגלל שחסר את הפתיחת הלב הזאת, שאומרים לך, בוא, תניח תפילין עם לב פתוח. לפעמים אנשים מרגישים בבית כנסת, יש רב, יש גבאי, אולי קשה להם. פה זה מקום פתוח, יכולים להניח תפילין בנחת. הבן אדם הוא יודע הכל, אבל הוא רק אמר תודה, אתה רואה שהוא היה צריך את המקום הפתוח. וכל אחד בא בשמחה, אנשים אומרים לך, לא רוצה להפילין, לא רוצה, עזוב אותי, לא רוצה. יש פה כאלה שרוקדים אפילו. אתה רואה רק טוב, אה? אתה משהו. בשורות טובות. כבוד אישי, מה? תודה רבה לך שבאת אלינו. תמשיך לעשות מצוות ולהניח, ואמן, תודה רבה אישי. איזה כבוד הרב. בואי, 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 איזה יופי פה אנשים באים. איזה כבוד. קחי את המיקרופון, תגיד לנו מה שמך שלנו את הכבוד לדבר איתך. אז קודם כל נעים מאוד, שמי מיכל הרשלר. כן. הנושא שאני רוצה לדבר עליו זה נשים אם חד-הוריות, נשים גרושות. אני אימא לילד בגיל 19, התחתנתי. את? יש לך ילד בגיל 19? כן. בת כמה את? אני בת 19. התחתנתי והתגרשתי לפני שנה. כן. ועברתי חיים לא פשוטים. עברתי הרמת ידיים מהגרוש שלי, ובאותו היום הוא דוברח לחוץ לארץ. כיום כבר 9 חודשים יש לי תינוק, בגיל 9 חודשים הוא לא משלם וגם לא רואה את הילד. ולפני 3 שבועות קיבלתי טלפון שהוא ברח לארצות הברית. לצערי הרב, אנחנו מדברים על בן אדם כנראה שהוא לא שפוי בדעתו ולא שפוי בנפשו. והיה לנו הרבה שיחות שהוא יבוא ויראה את הילד, אבל הוא לא בא. אני לא רוצה לדבר עליי באופן אישי, אני רוצה לדבר על כל הנושא הזה של האימהות החד-הוריות. אנשים, תיתנו לזה מודעות, כמה שזה קשה לבוא לגדל את הילד, לבוא להיות שם ובאמת לסחוב את הילד 9 חודשים, אחר כך לטפל בו, לחנך אותו, להביא אותו
לעולם הזה, זה עולם של, זה עולם לא פשוט ולא קל בכלל. איך אפשר לעזור בדבר הזה כדי שנוכל לעזור? זהו, שאני רוצה בבקשה שמי שרק יכול 10 שקל, 5 שקל, אפילו לתת מעשר קצת מהצד, אפילו משהו שיהיה באמת, שאנשים ייכנסו למודעות הזאת, שאנחנו עוברות את היום-יום באנשים חוזרים. למי להעביר את הכסף? למי להעביר את הכסף? לא יודעת, שיפתחו איזה קרן, איזה משהו. יש ארגון של אגודת אפרת. יש ארגון אגודת אפרת שמונים הפעלה מנשים שלא יעשו את ההפעלה, אבל הם לא עוזרים, הם לא יכולים לעזור לאישה. יש כאלה שכן עוזרים להם בדבר כזה שיבואו ויגורו שם. יש נשים שאין להם איפה לגור עם הילדים שלהם, יש אנשים שנמצאות במקלט לנשים מוכות. אני כרגע לא צריכה את הדבר הזה, אבל יש נשים שרוצות לפתוח בחיים חדשים. אז מי עוזר לך היום? ההורים שלי, ברוך השם, עוזרים לי. הם מגדלים את הילד? הם מגדלים יחד איתי את הילד, הם שומרים עליו, נותנים לו חום, אהבה, תמיכה, מה שאני צריכה. כמה הוא בדיוק? בתשעה חודשים. תשעה חודשים, ממש ינוקה. כן, קטן. יש לי תמונה, אם אתה רוצה. אני רוצה ש... את צריכה עזרה כלכלית? אני צריכה עזרה כלכלית, אני לא מקבלת עזרה מאף אחד, לא מביטוח הלאומי ולא מאף אחד כרגע. ניסיתי ללכת לביטוח הלאומי ו... מה שאמרו לי זה בגלל שהגרוש שלי, בגלל שהוא לא אזרח, הוא לא אזרח ישראלי, אני לא יכולה לקבל, לא לתבוע אותו ולא שום דבר. אני יכולה רק לתבוע אותו דרך עורך דין, שעורך דין זה הוצאות מאוד יקרות לשלם לעורך דין, זה הוצאות, גם הוא צריך לעבוד ולהרוויח. קח את המספר טלפון שלך, אנחנו נשים את זה בסוף עוד מעט בתוכנית שלנו, את המספר ואת השם שלך. Okay. מי שרוצה לתרום לך קצת, לעבור את התקופה הקרובה בקרוב, שיהיה לך קצת להסתדר, אנחנו נבקש מי שרוצה לתרום. באמת, תודה מעשר, רבה רבה. כל סכום שהוא, נקח את המספר שלך ואנחנו ניתן את זה להפקה. ובסוף רבה. השידור אני גם אגיד את המספר ואנחנו נראה גם את, את השלט ואת השם ואת הכל. מי שרוצה לצאת כסף כדי שתוכלי לעבור את התקופה תודה הקרובה. תודה רבה. אני רוצה להוסיף ולהגיד ש... אני רוצה להגיד ש... לנשים שבאמת חושבות לעשות הפעלה ולהפיל את הילד שלהם שלא יעשו את זה. עם כל הקשיים. כי זה נשמה, עם כל הקשיים, תביא את הילד הזה לעולם, זה ייתן לך חיים, זה ייתן לך משהו לחיים, כי את תדעי שיש לך בשביל מה לחיות. תדעי שלמענו שווה לך לקום בבוקר, כדי לראות את החיוך שלו, את העיניים שלו. ברור שככה אני מרגישה, אני... את מאושרת. אני מאושרת איתו, עם כל הקשיים, עם כמה שזה קשה, באמת. איך קוראים לו? נאוראי. קוראים לו נאוראי על שם רבי מאיר בעל הנס, שהיה מאיר את עיני החכמים בתורה. וקוראים לו נאוראי, שהיה לי הרבה צער בהיריון שלו, ורציתי קרן אור, שמשהו יאיר לי. רציתי משהו שבאמת ייתן לי את הפוש הזה לחיים, וקראתי לו נאוראי. אני תמיד בשמות לוקחת ומפרידה שמות, ועושה להם את האותיות, מפרידה בין האותיות, ובאמת זה השם שככה כל ההיריון חשבתי לה, ואפילו סתם ברעיון, כשהייתי יוצאת לפני עם הבעל שלי, עם הגרוש שלי, אז אמרתי לו, כשיהיה לי ילד, אני אקרא לו נאוראי, אז הוא אמר שם יפה. אז הוא כבר הסכים. התחתנתם בטוב. התחתנו באמת בטוב, היינו נשואים 3 חודשים, באמת, בהרבה אהבה, בהרבה ידידות. מה שקרה זה שנכנסתי להיריון. והוא לא רצה. והוא לא הבין איך זה קרה. אמרתי לו, סליחה, מה זאת אומרת? זה חלק מהעניין. זה חלק מהעניין, זה חלק מהזוגיות, זה חלק מה... ופה התחילו הצרות. ומאז התחילו הצרות, הוא גם לא רצה את הילד, הוא אמר לי גם במפורש, כתוב, תעשי הפעלה, אני לא רוצה את הילד הזה, תתמודדי איתו את. אחרי שגם הילד נולד, אז הוא שלח הודעות, תביא לי לראות אותו, אני רוצה לראות אותו. אמרתי לו, למה עכשיו פתאום אתה נזכר? אמרת לעשות הפעלה, אמרת שזה לא הילד שלך, גם כן. גם הוצאת עליי, מה? פתאום אתה רוצה אותו? אז אני באמת מאחלת לכולם הרבה הצלחה בחיים ואהבה, ובאמת אמן. רוצה שבאמת יהיה אהבת חינם, שכולנו נאהב, נלמד להכיר, לכבד ולקבל את השונה ואת השני בעזרת השם, זה דבר ראשון. ודבר שני שאני רוצה להגיד זה שלגדל ילדים זה לא בא ברגע, לגדל ילד זה השקעה, אבל ההשקעה תהיה לטווח ארוך. בעזרת השם נגיע למצב כזה שהילדים שלנו באמת יסתכלו עלינו וידעו להעריך ולכבד אותנו ולהגיד לנו תודה על כל מה שעשינו למענם עד היום. אמן, תודה רבה. אני תודה רבה רבה לכולם ולכל מי שצפה בי, לכל מי שמחזיק אמן. מדבריי. אני רק רוצה שיהיה טוב לכל עם ישראל, אמן. תודה רבה לך מאוד, ואנחנו נעשה ונהיה, לכי למפיקה. תודה רבה רבה לכולם. ותשאיר את כל הפרטים שלך כמו שהבטחנו. שיהיה צהריים טובים. בוא אלינו איש יקר, תודה רבה. שלום, מה שלומך?
איך קוראים לך? ירין. ירין, ואתה, מה עושה פה אני עכשיו? אני באתי לירושלים לאירוע משפחתי, במקור מבית שען, ומובטל באופן כללי. אחד ממיליון, נקרא לזה. כן, בדיוק אחד ממיליון. כן. בגלל הקורונה? כן. פותרתי לפני הקורונה. איפה, מה עבדת? במה עבדת? גרתי כאן בירושלים 7 שנים, עבדתי בשתי עבודות. בערך חודש לפני שהתחיל המשבר פותרתי משתי עבודות. איזה עבודות? עבדתי בפרטנר ובעמותת אחות המשולש לצעירים בסיכון. כל הכבוד. עבדתי בשתי עבודות האלה וממש פותרתי חודש לפני המשבר. ועכשיו אני כמו כל מיליון המובטלים בבית. ומה אתה רוצה? מה אתה מחפש? איזה סוג של עבודה? איך? איזה סוג של עבודה אתה מחפש? אני מחפש עבודות בתחום התקשורת, פרסום, שיווק ומחירות. זה התחומים שאני מחפש. וכמה אתה? 30. נשוי, ילדים, משפחה? רווק. רווק. כן. פנוי לעבודה. כן, לגמרי. מפשיל שבולים, רוצה לצאת את הדרך. לגמרי. נמאס כבר לשבת בבית, הישיבה הממושכת בבית. איך הסתדרת לך כלכלית כל התקופה הזו? אז זהו, שכלכלית זה לא עסק פשוט. אני שומע הרבה בתקשורת במהלך המשבר שכל הזמן אומרים שלסחירים ידאגו, לסחירים ידאגו, אבל בתכלס המדינה לא ממש דואגת לסחירים. להגיד את הסכום שקיבלתי מביטוח לאומי לא מזמן, זה סכום שהוא מצחיק. זה, אפילו לא קורא לזה מזכורת, זה דמי כיס. ואם אני מסתכל על כל ההתחייבויות הקודמות שיש לי ואיך אני עובר, זה כאילו כל חודש שאני עובר זה כמו מרתון. זה לא בטוח שאני אצליח לסיים אותו, לא בטוח שאני אצליח לעבור את החודש הזה. וקשה, לא פשוט, לא פשוט בכלל. אז מה עושים? איך מסתדרים? מחפשים עבודות מזדמנות? מחפשים הלוואות. עבודות מזדמנות, מצמצמים כל מה שאפשר לצמצם. חזרתי לגור עם ההורים, אחרי שהייתי רגיל לגור בסחירות ולהיות עצמאי וכאילו לעשות הכל לבד. ומצטמצמים. מתמודדים עם הפיגורים של ההלוואות בינתיים. זה, ככה אני יכול לסכם את זה במשפט. טוב, שמע, אז בוא נמצא איזה עבודה, משהו מיוחד, נגיד לך. כמו okay. תקשורת. בית שען, אתה צריך את זה שזה בירושלים. לא, לא, לא חייב בית שען, ואני יכול כאילו לכל מקום בארץ, לעבור, מה שנקרא, לעשות את המעבר, זה לא הבעיה. ואתה רוצה שהמדינה תעזור לך במענקים גדולים יותר? זה מה שאתה מצפה? לא, אני מצפה מהמדינה שיבואו ויתנו עזרה לסחירים יותר מאשר, כי אם אני מסתכל על איך שהמדינה התנהלה מתחילת המשבר, נראה שכל החברות הגדולות עשו את הרעש והבלגן, והמיליארדים זרמו אליהם תוך כלום זמן, ואת הסחירים פשוט אמרו, ידאגו להם. המדינה תדאג להם. מה אתה חושב על הלוואת מדינה או יש הלוואות? עכשיו, המדינה נותנת הלוואות בריביות טובות. אני, לי אישית לא הציעו שום דבר כזה, כאילו אני לא מכיר. אתה צריך להגיש את ההלוואה. כשהגעתי לביטוח לאומי והגעתי לשירות התעסוקה בשביל מה שנקרא לצאת לאיזושהי דרך חדשה, פרט לכל מה שנקרא פעימות שנכנסות כרגע, לא הציעו לי שום דבר כזה או אחר שקשור להלוואות או דברים כאלה. חוץ מזה שכרגע אני גם משלם הלוואות, אז לא יודע עד כמה הלוואות ייתן. האלה כן, הבנקים יאשרו. כן. אתה בחרדה כלכלית? כן, לגמרי. ומה זה בהתבטא החרדה הזו? הרבה תסכול, הרבה עצבים, לא פשוט להיות בבית, כל היום להסתכל על 4 קירות ו... לחכות שמאיפשהו יבוא ישועה. זה לא שאני יושב בחיבוק ידיים, כן? אני כל הזמן מחפש בכל ה... גם באזור שלי, גם באזורים אחרים, העיקר לעבוד והעיקר למה שנקרא להביא כסף הביתה ולהתפרנס בכבוד. אתה אדם מאמין, נכון? נכון. ואתה אומר שגם זה, כל זה קורה בסבורת השם, יש איזו סיבה וזה יביא לדברים טובים. אני בטוח ש... תראה, גם כשפיתרו אותי כאילו לפני חצי שנה, לא חשבתי שזה יהיה עד, כאילו, בהתחלה חשבתי שזה היה לי, כאילו, נחרב עליי העולם, ואחר כך שהתחילה הקורונה וראיתי מה הולך, אז זה כאילו קיבל קצת פרופורציות, והבנתי שכביכול כל דבר לטובה. מאמינים, מאמינים שיהיה טוב. שכל לטובה. בעזרת השם. טוב, אני שמע, אני מאוד מודה לך, וגם פה, אם איזה מישהו שרצה להציע, נכון, גדול. איזה עבודה, או איזה משהו למחר, תשאיר את המספר הטלפון שלך אצל הנפיקה, ואם מישהו באמת רצה וראה אותך וקסמת לו, הוא יכול להשיג אותך דרכה, אנחנו ניתן את המספר שלך, אולי ירצו עבודה בשיווק, בפרסום, אז אנחנו כמובן מודים לך שהיית איתנו, ואולי זה רבה. הכל היה לטובה, אתה יודע. כן, לגמרי. ואנחנו נצא לקצת פרסמות, הפסקה קלה, וכבר נחזור עם עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. חי,
חזרתם אלינו, ערוץ 20 שידור חי ונושם כאן בתחנה המרכזית בירושלים, והכל קורה כאן באמת, לא מתוכנן, לא תכננו, לא דיברנו, מי שבא, בא, ואנחנו כולנו מאלתרים יחד איתו, זה מרגש ומעניין ומפתיע. אבל לא, אנחנו לא לבד כאן, לא רחוק מאיתנו, ליד הכנסת יש הפגנה, תמיכה בישע, והמצא שם חברנו הטוב, הלל ביטון רוזן, הלל נמצא איתנו בכנסת שם, רחוק, רחוק, לא רחוק, זה כל כך, אתה שומע אותנו הלל, אתה השידור שלך, בואו קח אותנו אל הפגנה התמיכה הזאת שבישע, הלל השידור שלך. שלום עודד, צהריים טובים לך, צהריים טובים לכל הצופים העיקרים שלנו בבית, אני נמצא כאן במאהל שלושה ימי מילואים למען ארץ ישראל. ואיתי נמצאת אחת הנשים היותר יקרות שיש לנו בארץ ישראל, פעילה, רבת שרים, יהודית קצובר, מה שלומך? תודה רבה. אז בואי ספרי לנו, מה מביא אותך הפעם לשלושה ימי מילואים? כל העניין של ארץ ישראל, אנחנו כבר, אני זוכרת את המשפט של הרב לוינגר, זיכרונו לברכה, שהוא אמר, אין יום מילואים, אין שנת שירות אחת, כל החיים זה שנת שירות, אז אנחנו משתדלים ללכת בעקבותיו. אנחנו יוצאים עכשיו לשלושה ימים לומר לראש הממשלה, כן לריבונות, לא לפלסטין. יהודית, אבל בזמנו שאתם התחלתם רק את ההתיישבות היהודית, מי חלם בכלל על ריבונות אפילו חלקית? את לא פוחד שבסופו של דבר הריבונות תחזור להיעלם מהשיח? יכול להיות, אבל יש מחיר שאי אפשר לשלם עבורו. אם 70% עובר להיות מדינת פלסטין, אז אין עסקה, אין צורך. זה לא יכול להיות. הארץ הזאת היא שלנו. גם האמריקאים הכירו בזה. הרי הם אומרים, ההתיישבות היא חוקית. איך היא חוקית? בגלל שמכירים בזה שזאת הארץ שלנו. אם היא חוקית, אז יש פה אבסורד. איך זה יכול להיות ש-70% עובר אליהם? ועוד דבר אבסורד, אנחנו קוראים במבוא של המסמך של ההסכם, שהוא כותב שם שלשתי הישויות, הפלסטינים והישראלים, סבל רב מהסכסוך המתמשך. כאילו אנחנו שווים, כאילו אין כאן תוקף ואין כאן מותקף, ואנחנו... עם ישראל כבר מרגע שהתחילה הציונות, אנחנו סובלים מהערבים, שפשוט הם לא רוצים כאן שום ישות יהודית, ולא לשכוח את זה, לא השתנה שום דבר, גם לא ישתנה שום דבר, ולכן אנחנו צריכים לחשוב על העתיד של עם ישראל, לא על עכשיו רק, אלא על העתיד. אז אם אנחנו חושבים באמת על העתיד, יהודית, מה הפתרון מבחינתך, מבחינתכם, כפעילים באותו מאבק? הפתרון שלנו, אתה בטח שואל, יש פה 2 מיליון, 1.8 מיליון ערבים, מה עושים איתם? האם בגלל זה אתה מוותר על הארץ שלך? בוא נדון מה עושים עם הערבים, זה עניין אחר. אבל... אז בואי נדון, מה עושים עם אותם ערבים? אז לנו יש פתרון, אני לא אוהבת להשתמש במילה פתרון, נדיה לימדה אותי שפתרון זה מילה עם קונוטציה לא טובה, אבל ההצעה התוכנית שלנו היא להכיל את הריבונות, לתת להם אוטונומיה מוניציפלית. הם יקבלו את כל הזכויות, חוץ מזכויות לאומיות. לא יכול להיות בתוך הארץ הזאת, על האדמה הזאת שלנו, שיהיו שתי ישויות לאומיות. יש אפשרות רק לאחת. זה גם יביא לרגיעה, זה גם יגמור סוף סוף את הסכסוך. כל הברבוש הזה של זה שלנו, זה שלהם, ומהי הפתרון, והכובשים ולא כובשים. לא, צריך לחתוך כאן. ומי כראש הממשלה, עם המודעות ההיסטורית הגדולה שלו, הוא יודע את זה, הוא יודע את זה טוב מאוד. גם הוא אמר את זה ב-2014 באומות המאוחדות. אין עם כובש בארצו. אז מה הבעיה? הוא גם אבל אמר בנאום בר אילן שיש כאן מדינה פלסטינית שיכולה לקום. אנחנו כואבים את זה. אנחנו כואבים את זה, וכל דיבור כזה מזמין אי יציבות. אם הוא יכיר שהוא במדינה פלסטינית, אתם תפסיקו לתמוך בו? ברור. ברור. אני חושבת שרוב הליכוד הוא נגד מדינה פלסטינית. רוב הימין נגד מדינה פלסטינית. אין שום ספק שהוא לא יכול לייצג את הימין במקרה הזה. יהודית קצובר, תודה רבה, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לנדיה מטר, שהיא גם אישה מאוד מאוד יקרה לארץ ישראל. עודד, בואו נשמע מה יש להגיד. יהודית, מה שלומך? נדיה, סליחה, מה שלומך? אז כמו שיהודית אמרה, אנחנו פה בשלושה ימי מילואים, אנחנו מכירים את האזור פה המון שנים, הפגנו פה נגד אוסלו, והבנו אז שקברנו את הרעיון של שתי מדינות לשני עמים, רוב העם כבר היה נגד כבר המון זמן,
ולפני, אבל הימין תמיד אמר לא, עמדנו פה שנים ואמרנו לא למדינה פלסטינית, לא לתת להם רובים, לא לתת יד ליאסר ערפאת, לא, לא, לא. עד שלפני 10 שנים אמרנו, אנחנו צריכים לבוא, מה כן שלנו, מה אנחנו רוצים? ריבונות, לסיים את מלחמת ששת הימים. בששת הימים ניצחנו פיזית, חזרנו למולדת, ללב, אבל חוקית לא החלנו פה ריבונות, וזה בעיה. אז 10 שנים אנחנו ביחד עם רבים וטובים מרימים את הדגל של החלת הריבונות, ופתאום, וגם טראמפ אמר שזו הארץ שלנו ושההתנחלויות הן חוקיות, אפילו נתנו לו יישר כוח על זה, ואז בא המסמך. והמסמך מחיה מחדש את המפלצת שקברנו כבר מזמן, מדינה פלסטינית, ופתאום אנחנו רואים שהמסמך הזה הוא לא ריבונות ליהודים, הוא בעצם סוג של ממתק שלוקחים את העטיפה שזה ריבונות כדי להסתיר את הרעל שהוא מדינה... אני חייב לדעת מי אחראי על המטאפורה הזאת, כי היא פשוט חוזרת מדי רעיון אצל כל הפעילים. לא, הכל בסדר, רק שנייה, אני באמת רוצה להבין. את אומרת עשור אתם פעילים, אבל עד לפני שנה מושג החלת ריבונות היה איזשהו חלום מתוק, ורוד, סוכריה שכולה עטופה בהרבה מאוד עטיפות ורודות ויפות. זאת לא קצת כפיות טובה היום לבוא ולהגיד, גם זה לא טוב, אנחנו רוצים את הכל, את כל ההוגה? אז המטאפורה השנייה היא שכולם רוצים להתחתן. ואתה סוף סוף שומע שאתה יכול להתחתן, החופה שמה, ואתה מגיע והחתן הוא מפלצת. אתה לא תתחתן איתו, לא תתחתני איתו. אז צריך להיזהר. אנחנו קוראים להחלת הריבונות על מנת, למה? לא כדי להקים מדינה פלסטינית, זה לא ריבונות אמיתית. אנחנו רוצים פה שיהיה פה יציבות, עם ישראל בין הים לירדן, כדי שנוכל להביא לפה גם עוד 2 מיליון יהודים, כדי שנוכל לבנות עוד 10 יישובים וערים ביהודה ושומרון, להוריד את המחיר של הדירות בתל אביב, ולעשות את הייעוד שלנו. מה הייעוד של עם ישראל? להיות בארצו, אור לגויים, וכיישות אחת בין הים לירדן, ויש לי סוד לספר לך. גם הערבים... לא באוזן. גם הערבים איתנו. אתה לא יודע כמה... אני לא מכיר ערבים כאלה, את מכירה? יש איזה מישהו? תראיין את בסמית, תראיין את אשר תמימית מן רמלה, תראיין את ג'אברי מחברון, ויש לנו עוד שמות... אבל אנשים שאת נוקבת בשמות האלה, זה כמו שהערבים יגידו לנו, תראיינו את תמר זנדברג ואנשים מהשמאל הקיצוני. הם מייצגים את הרוב שלא מעז לדבר היום, כי יש רשות פלסטינית שעושה טרור, קודם כל הערבים כאן. הרי מה זה הסכם אוסלו לפני שזה הפשע נגד ארץ ישראל ועם ישראל? הסכמי אוסלו גם הביאו לכאן. אגב, באוסלו לא דיברו על מדינה פלסטינית. רבין סירב להשתמש במונח, וזה מונח שאתם משתמשים בו לא אחת. נכון. כן, הוא אמר פחות ממדינה. ומה זה אוסלו? באו ופה כפו הנהגה ערבית על הערבים המקומיים שנגדה... התוכנית הנוכחית יותר גרועה מאוסלו? המפה יותר גרועה, הכל יותר גרוע. אז למה לא להחריף את הצעדים? מה זה להחריף את הצעדים? אנחנו פה במחאה מול ראש הממשלה, כי אנחנו יודעים שאנחנו מייצגות לא רק את הרוב של הימין, אבל רוב עם ישראל לא רוצה מדינה פלסטינית. אבל אף אחד לא אומר, ראש הממשלה, איבדת אותנו, איבדת את המתיישבים ביהודה ושומרון, אנחנו לא מוכנים למה שאתה עושה, אנחנו נתנגד לך גם במחיר שתפסיד את הבחירות הבאות. אנחנו הוצאנו עיתון עכשיו, השבת, עם כל מיני כתבות, ושם ברור מה שכתוב בסקר שמועצת שומרון הפיקה. רוב הליכוד לא יצביעו לביבי נתניהו אם הוא יכריז על מדינה פלסטינית. אז איך בסקרים הוא רק עולה ועולה ועולה, רף ה-40 מנדטים כבר חצה? כי אנשים לא מאמינים שהוא הולך להקים מדינה פלסטינית, ואנחנו רוצים לוודא שהוא לא יעשה את זה. הוא לא יחתים את שמו, שלא יחתים את שמו עם המפלצת הזאת, מדינה פלסטינית, שיהיה לו את האומץ, כמו לוי אשכול, כמו מנחם בגין, לעשות דברים, גם אם האמריקאים לא תמיד מסכימים, בסוף, כשאתה עושה מה שטוב לאינטרס של המדינה שלך, יכבדו אותך. אז ראש הממשלה, אל תעשה את הטעות הזאת, כן, להחלת הריבונות, לא לפלסטין. נדיה מטר, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אז עודד, הקולות כאן הם די ברורים. האנשים רוצים החלת ריבונות מלאה על ארץ ישראל. מה שחלמנו, מה שפיללנו. אנחנו מחזירים חזרה אליך את השידור. המשך צהריים טובים, תשתה הרבה, חם היום. הלל, תודה רבה, כל הכבוד. עוד נחזור אליך בהמשך, אני מקווה בלי נדר, כל הכבוד. אני כאן עדיין במקום אחר לגמרי בירושלים. באופן ספונטני, תשמעו, אנשים לא יודעים, אבל אנחנו בדרך כלל לתוכנית מכינים, מראיינים, תחקירנים, עורכים.
אנחנו פה צוללים, כמו אילתור אחד גדול של שחקנים שיושבים פה, ובעצם מי שבא, ואנחנו צריכים לראות על מה הוא מדבר, על איך הוא זועק, מה כואב לו. אנחנו לא מוכנים לכלום, אבל זה חלק מהקסם, וזה חלק מכל העם. שלום לך, מה שלומך? היי, בסדר. עכשיו עברת פה וראינו אותך, ורציתי לדבר איתך, איך קוראים לך? עינת. ומה את עושה בחיים? אני תלמידה, סיימתי כיתה י' ב' אתמול. וואו, ומה, בירושלמית? כן. ואת רוצה לספר לנו מה שאנחנו לא יודעים, איזה משהו מעניין? לשתף אותנו במה שהוא עובר עלייך? האמת שאני לא יודעת מה, כאילו מה הקונספט כל כך, אבל אם יש לי אופציה להעלות נושא, אז אני אגיד שיש שני חיילים ושני אזרחים חטופים בעזה כבר כמעט 6 שנים, קוראים להם אדר גולדין, אורון שאול ואברה מנגיסטו, ואם יש נושא שחשוב לי לדבר עליו זה זה, וזהו. אז קודם כל, למה חשוב לך לדבר על זה? כי יש פה עניין של משפחות שמחכות. שבוע שעבר ולפני שבועיים היינו... זכיתי לקחת חלק במעל של חבר'ה מהצוותים של שניהם, ואני מאוד עוסקת בנושא הזה לאחרונה, והוא מאוד רלוונטי בעיניי לכל מי שחי פה וחושב עליו, שיש פה בסך הכל שני חיילים שיצאו להגן עלינו, וההורים שלהם מחכים שהם יחזרו הביתה. וגם אם זה, עוד פעם, אני אביא את השעות הקשות כדי שאת תביא את התשובות הטובות. אז אני עכשיו לא צד בעניין, לצורך העניין. אם יצטרכו להביא בתמורה המון חיילים, מחבלים, שחרר מחבלים שיש להם דם על הידיים, כמו שאומרים, למען אותם ילדים, זה נראה לך נכון? אז אני אייצג את עמדת המטה החברתי להשבת הבנים, שאומר שצריך להחזיר את הבנים, אבל לא בכל מחיר. הגישה היא בגדול הומניטרי תמורת הומניטרי, זאת אומרת שאנחנו נגד באופן גורף, וגם המשפחות נגד שחרור מחבלים. המטרה שלנו היא לא להוסיף לגל הטרור ולא לגרום לאף משפחה להרגיש את מה שהם מרגישים עכשיו. מה שכן הוא עניין שאומר שכל שבוע וכל יום עזרה ישראלית עוברת ועזרה קטרית עוברת בעזרת מדינת ישראל לחמאס ולרצועה, ושהגיע הזמן להתנות את העזרה הזאת בהשבת הבנים. אם משפחות של אסירים ביטחוניים מצליחות להגיע ולבקר פה את העצורים שלהם ואת המשפחות שלהם ולראות מה קורה איתם, זו זכות שמגיעה גם לנו, לדעת מה המצב ולראות ולעזור. יכול להיות שבגלל שיש סיכוי מאוד גבוה שהבנים האלה לא חיים יותר, אולי המאמץ קטן יותר, כמו שהיו עושים, כמו שהיה, כנראה הממשלה הייתה מתאמצת יותר אם זה היה חייל חי. קודם כל אני מקווה שהממשלה הייתה מתאמצת יותר אם זה היה חייל חי, כי כרגע זה לא נושא שעולה לסדר היום. שני החיילים מתייחסים אליהם כמתים, יש הוכחות, יש להם גם ציוני קבורה בארץ. האזרח השלישי, אברה מנגיסטו, אין מושג מה קורה איתו, וזו הבעיה העיקרית, שאי אפשר לדעת איפה הוא ומה הוא עושה. זה גם אזרח שבסופו של דבר לוקה מנפשו וצריך את התרופות וצריך את הטיפולים שלו, ואין מענה גם לגבי מה המצב שלו, וזו הבעיה הכי גדולה. אבל אנחנו צריכים לעשות הכל כדי לחזור, לשיב את הבנים הביתה. נכון. אדם, רמטכ"ל, שולח את החיילים שלו למלחמה, ראש הממשלה ושר ביטחון, הוא מתחייב להחזיר אותם הביתה. ואת הפעולה הזאת הממשלה של ישראל חייבת לעשות למען הילדים שלה. לא משנה, הם יצאו, צריך להחזיר אותם. בריאים, שלמים, חולים, אולי גם אפילו מתים, אבל להחזיר אותם הביתה. נכון. את הולכת על זה חזק? כן, שוב, החזרת הבנים לא צריכה להיות בכל מחיר. זו גם עמדה של המשפחות ושל החברים שבאים ואומרים, חשוב לנו שהם יחזרו לפה, אבל חשוב לנו גם לא לתמוך בגל הטרור. שחרור מחבלים לא, עזרה וסיוע הומניטרי כן. יש כעס על הממשלה שלא עושה מספיק מאמצים? אני חושבת שזה לא כעס, זה יותר אכזבה. אכזבה? אכזבה. וזה באמת קשור לממשלה הספציפית הזאת? אם זאת הממשלה אחרת, זה היה קורה אחרת? לא יודעת מה להגיד אם היה ומה היה ואיך היה, אבל בממשלה הספציפית הזו יש גם את מי שהיו רמטכ"לים ושרי ביטחון באותה התקופה, שוב, הם כמעט 6 שנים בשבי החמאס, כמעט 6 שנים, תחשבו מה עברתם ב6 שנים האחרונות ומה הם והמשפחות והחברים שלהם לא מצליחים. טוב, אנחנו מסכימים איתך, אנחנו מקווים שתמשיך עם המאבק הזה והמשפחות, ודש למשפחות היקרות והחשובות האלה, וצריך לזכור שהילדים שלהם היו גיבורים, היו מהטובים ביותר שיש, ומגיע להם את כל מה שאפשר לעשות. נכון. תודה רבה לך מאוד. תודה רבה. מעומק הלב. יש לנו כאן, אני חושב, עוד אנשים שרוצים לבוא, לדבר. כן, פרסמות, חשוב פרסמות. אז קצת פרסמות, קצת הפסקה, נחזור לכאן, כי יש הרבה אנשים שרוצים להביע את דעתם.
להגיד דברים חשובים. העסק בוער פה מאחורי המצלמה, אז חזרו אלינו ונמשיך להיות איתכם עוד כמה דקות. חזרתם אלינו, ערוץ 20, שידור חי. אנחנו ירדנו עם מצלמה בשידור חי אל העם, כאן בירושלים, לא מתוכננים, משואלים, מקבלים, לפעמים מופתעים, לפעמים נאבקים, לפעמים זה מצחיק, לפעמים זה מרגש, לפעמים זה עצוב, אבל זה אמיתי. וזה כאן, כל העם מדבר אלינו, בלי פילטרים ובלי זרוכיות, כל אחד יכול להגיד את דעתו. וכאן יש אדם שכבר כל תוכנית עומד כאן, מניח תפילין, ואני, מה לעשות, ליבי יוצא אליו, מעיין, מה שלומך? אהלן, עודד, נעים מאוד. תשמע, תמיד זה מרתק אותי, ההתגייסות של בן אדם לעמוד פה ולהשפיע, בלי לקבל כלום, רק כדי לעשות מצווה לאחרים. מאיפה הדבר הזה מגיע? אז קודם כל אני מגיע מישיבה של בעלי תשובה, שנמצאת בכניסה לעיר, בקריית משה, ממש לא רחוק מפה. וחלק מהפעילות שאנחנו עושים זה פעמיים שלוש בשבוע, אנחנו מגיעים פה לתחנה המרכזית ומציעים לכל כל מי שעובר, חיילים, צעירים, מציעים להניח תפילין. כן, עכשיו יש שלושה סוגים של אנשים, תגידו אם טועה. אחד שאומר לך בטח בוא, רוצה. כן. אחד שאומר, לא, לא מסתכל עליך, לא, לא, אתה כמו העץ פה בכלל, לא כן. מדבר אליך. ויש שלישי, שמעתי, שאומר לך, תגיד לי מי אתה, אתה עוף מפה עם התפילין. יש דבר כזה, נכון? אז אני יכול לספר סיפור שקרה פה לא מזמן, שעברה פה אישה שבאמת היא מהסוג השלישי שדיברת עליו עודד. כן. שהיא אמרה לי, יצאנו לנרות שבת, אני חושב שזה היה ביום חמישי, אנחנו מחלקים גם נרות שבת, אז היא אמרה לי, תלך לצבא לפני שאתה עומד פה. וואו. אז זה מאוד העליב אותי, כי אני אמנם לא הייתי קרבי, אבל כן עשיתי צבא. והיא הבינה שספר לא בוחרים לפי הקריכה, אז התחלנו לדבר ומסתבר שהיא זו שלא עשתה צבא. אז כמו שאני אומר, ספר לא בוחרים לפי הקריכה. כל יהודי יש לו סיפור פנימי הרבה יותר עמוק. אבל למה דווקא התפילין? מכל המצוות, למה דווקא התפילין? אז אוקיי, מוסבר שיש שני איברים בגוף האדם שעל פיהם אנחנו בוחרים מה לחשוב, מה לדבר ומה לעשות, וזה כמובן המוח והלב, ולכן אנחנו שמים תפילין. זאת אומרת, התפילין על יד שמאל הם כנגד הלב, כדי להשפיע על המחשבות והרגשות שלנו שיהיו בעצם מותאמים למה שהתורה מבקשת. והמוח, המחשבות שלנו, הכיוון מחשבה, האינטואיציה שלנו, שהיא תהיה לפי מה שהתורה רוצה. לכן אנחנו כל בוקר שמים לפי החסידות, לפי הקבלה, אנחנו שמים על היד ועל הראש, כדי להתאים את לבושי הנפש שלנו, מחשבה, דיבור ומעשה, לכיוון התורה, לכיוון הנכון של החיים. וזו העבודה שלך? לא, זו לא העבודה שלי. אני מזכיר בישיבה שלנו, יש לנו ישיבה לחוזרים בתשובה יוצאי צבא. אני גם מאמן כושר בשעות הערב, בעיקר לילד חרדי נכה, מקסים. וזהו, ויש לי עוד כמה עיסוקים מעניינים מהצד שאם תעשה... איך אתה משלב בין כל הדברים שאתה עושה לדברים האלה שאתה מניח פה תפילין? זה המון דברים אתה עושה. לא, פעמיים בשבוע אני מגיע לפה, לעבודה התנדבותית נטו. ומלבד זה יש לי את העיסוקים האישיים שלי. והסוגים של אלה שמניחים תפילין, זה בדרך כלל אנשים חילוניים, נכון? כי אלה שהם מאמינים כבר הניחו בבית. לאו דווקא עודד. או בכנסת. אפילו בחורי ישיבה שעוברים פה מדי פעם, שלא הספיקו, או שלא היה להם, לא היה נעים להם להניח בשעות מאוחרות בישיבה, הם מגיעים אלינו, בחורי ישיבות, ולפעמים מניחים בשעות אחר הצהריים המאוחרות, ובאים ומניחים אצלנו. ובאים לפה באהבה. הכל פה באהבה, אין לו באהבה. אתה עושה את זה רק למצווה, אין לך שום, רק בנתינה. נטו נתינה. לא מקבל איזה שקל. נטו נתינה. אני מקבל זה המון, אבל... לא כסף. לא במזומן. מה אתה מקבל? אני בעיקר מנסה לקבל התקשרות למי שמורה עלינו לעמוד פה ולהניח תפילין, שזה הרבי מלובביץ', שהוא הממוצע המחבר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הוא משה, אנחנו מאמינים בתור חבדניקים שהוא נשמתו של משה רבנו בדור הזה. אבל אתה יודע שהוא נפטר. זה כבר עניין מורכב בפני עצמו. אבל אנחנו בדיוק יוצאים... לא סיפור לך שהוא נפטר? אנחנו לקראת ג' תמוז. אנחנו בדיוק יוצאים מפרשת קורח, אז זה מעניין מאוד להסתכל על סיפורי התורה. סיפורי התורה, 2000 שנה מתומצתים בחומש בראשית ותחילת שמות. מתחילת בחומש שמות ועד סוף דברים, אנחנו מדברים על 3 שנים במדבר, שיש שם מוטיב שחוזר על עצמו. המוטיב הוא בעצם חוסר היכולת של עם ישראל לקבל את משה רבנו שבדור,
משה רבנו עצמו בעצם, אם זה במי מריבה, ואם זה בחטא המרגלים, ואם זה כמובן חטא העגל, ואם בפרשה שהיינו בה כרגע בקורח, שהוא היה צדיק גדול. זאת אומרת, המהות הראשונה שלנו בתור חבדניקים היא בעצם לנסות לזהות מי הוא משה רבנו, מי המנהיג של עם ישראל. אתה מרגיש את הרבי בחיי היום שלך יום-יום? אם אני אגיד שכן, אני משקר. אבל יש רגעים, יש השגחות פרטיות מופלאות שקורות לפעמים בחיים שאפשר להרגיש אותו. אני יכול לספר על אחת מהן שקרתה לי פה. בבקשה. אז עבר פה יהודי אמריקאי, בן 35. הוא לא מניח תפילין באופן קבוע. אנחנו לא פה תפילין בדוכן של חב"ד. והכל טוב, אני שידור חי. אתה מצוין. תמשיך. אז אנחנו לא תפילין, שמו היה משה, יש לי בטלפון גם את השם משפחה שלו. אוקיי. והוא סיפר לי שהיה חבדניק שהביא לו תפילין מתנה בארצות הברית לפני כמעט 20 שנה, הוא היום בן 33, זה היה כשהוא היה בבר מצווה כמובן, כשהוא היה בן 13. הוא מספר שאותו חבדניק הביא לו גם את ספר החיטת. ספר החיטת זה חומש תהילים טניה, שנהוג בחבד. והוא מוציא לי מהתיק, אחרי שהוא הניח תפילין, הוא מוציא לי את אותו הספר. ועל הספר חתום הרב שלי, הרב ירון בבלי מהיישוב שערי תקווה. וואו. שזו הייתה השגחה פרטית מופלאה ביותר. כאן, זה קרה ממש כאן לידינו, מטר מהדוכן שאנחנו רואים פה לידינו. כן. אז תשמע. אז ברגעים האלה יש אפשרות להרגיש טפטופים של אלוקות, אני קורא לזה. אבל אני רואה פה הרבה חילונים שמניחים תפילין, נכון? כן. הם יודעים להניח, אתה מניח להם, הם רוצים, אתה מכריח אותם, מה? אז בדרך כלל שהבחור יש לו רקע ספרדי, אז הוא מתוך הכבוד האישי שלו, אני גם ספרדי, אז הוא מיד מבקש לעשות את הפעולה לבד. ואם הוא לא, אז אתה מראה לו. ואם לא, אז אני בשמחה מראה לו, גם אני לומד, לפעמים אני טועה בעצמי המון פעמים בתור חוזר בתשובה. מה אתה יכול להגיד לחוזר בתשובה שקשה לו להניח תפילין? לא מצליח לו, לא בא לו איזה. שכשמרגישים את התפילין כמו משקולות, אז זה מה שעובד למעלה. זאת אומרת, בימים שאני קם עם ההרגש והרצון להניח את התפילין, אז זה לא מה שמשחק לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו דווקא בקושי, דווקא כשאני לא מרגיש כלום. חסידות חבד היא מקדשת את המוחין, לא את הרגשות. זאת אומרת, אנחנו עושים את הדברים, את התורה והמצוות, אך ורק בגלל שזו האמת, ולא בגלל שאני מרגיש מחובר לזה. אם זכיתי ואני מרגיש מחובר לזה, אז זכיתי. תשמע, חידשת לנו. אנחנו שמחנו לדבר איתך. אחלה, עודד, נעים מאוד. אתה באמת עושה דברים טובים. בוא נקווה שהמשיח יגיע. עודד, אני חייב להגיד בנימה אישית שאני גדלתי בבית לא דתי, ובתור ילד אתה היית אומר לי להרים ידיים, ואחרי זה אשתך המופלאה, הייתי שומע אותה ב-MTV, אז הנה אנחנו סוגרים פה מעגל. אני אומר לך עכשיו לא להרים ידיים. אל תרים ידיים. אתה אומר להניח תפילין. כן, הכל יהיה בסדר, לא להרים ידיים. תודה רבה לך שהייתם, תודה רבה, ועכשיו יש עוד הרבה אנשים שרוצים לדבר, ואני צריך לתת מקום וזמן לכולם, מה לעשות, זה לא פשוט, כולם רוצים ואין לנו זמן לכולם. שלום לך יקירי, הנה המיקרופון. מי אדוני? שמי דוד בל. דוד, מה אתה עושה פה? אני הייתי ירושלמי לשעבר, והיום אני בבאר שבע. וואלה. עברתי לפני שנה בגלל הילדים. למה? יש לי ילדים שם. אז מה אתה עושה פה? אתה עכשיו בירושלים. אני אוהב את העיר הזאת. כן. ויש לי הרבה מאוד חברים, ואני בא לפה בשביל לבקר אנשים. את החברים? כן, הייתי עובד במחנה יהודה. בשוק? כן, בשוק. מה? אני קצב במקצועי כבר 50 שנה. איך שאני נראה בין 51. אבל לא נראה, אבל לצערנו הרב, אנחנו במדינה שקצת יש בה בוקרטיה שהיא לא כל כך מוצדקת. למה שעושים. פשוט לאנשים שזה עוול. אני מדבר על נושא של משרד התחבורה. אני הייתי הרבה מאוד שנים בארצות הברית ונהגתי שם ולא היה לי שום בעיה. כשבאתי לכאן רציתי לחדש את הרישיון משום שקיבלתי מחלת הסוכרת, אבל אתה רואה, אני מתפקד, אני לא... זה עושים מבוקרטיה, ממררים לך את החיים ואת החכה וזה... תשמע, זה... אני מבין שזאת מדינה קטנה. אבל זה לא ייתכן שעושים לך את המוות. מה הבעיה? אתה רוצה את נהג מונית? הבעיה, איך? מה אתה רוצה לעשות עכשיו? אני אומר, אין לי בעיה עכשיו, אני מילאתי, אני לא בן אדם שקרן, אני מדבר אמת. כששאלו אותי בטופס ירוק,
אם יש לך מחלות נשום, אמרתי להם, אין לי, יש לי סכרת. רשמתי את האמת, למה לשקר? למה להיות... זה עשה בלגן. כן, עשה לי בלגן, תחכה פה, שם, מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה לחדש, אני רוצה לעשות רישיון בארץ ישראל, להתחיל לנהוג ולהתחיל ליהנות מהחיים שלי. מה אתה עובד? אתה עדיין במחנה? אני, לא, אני כרגע בבאר שבע, אמרתי לך, אני עדיין עובד באותו מקצוע, אני כבר הרבה מאוד שנים, אני מגיל 11 עובד. ותודה לאל, לא, אתה רואה, אני בן אדם בריא, אני הכל מתפקד, יש לי איזון, הכל טוב ויפה. אבל לא ייתכן שהבוקרטיה כאן בארץ ישראל מקשה על העם. פשוט עושים עוול על בני אדם. אין לי בעיה לעבור כל בדיקה שלא תהיה, אין לי בעיה עם כל דבר. שיקלו לבירוקרטיה, בקיצור. כן, לא ייתכן שמררו לאנשים, אתה חייב. איך המשפחה בסדר, הילדים בסדר? שתבח שמו, יש לי ילד בן 37 שנמצא היום בארצות הברית, 35 ו-30, עכשיו התחתן יום שלישי, ותודה לאל, אני לא מתלונן, יש לי נכדות, יש לי נכדים, אני לא מתלונן. רק בירוקרטיה והכל יהיה מושלם. כן, זה מה שאני אומר, לא ייתכן שעושים, אתה יודע איך שהם אומרים, מכניסים את המקלות בין הרגליים, בין הגלגלים, אני לא יודע איך... הדברים עברו, אני בטוח, כל הכבוד, אני מקבל את זה. אני מקווה שזה יעבור הלאה, שזה יעזור. עודד, אני מכיר אותך מאוד מאוד שנים. כן. כמובן גם את האישה, ושמחתי להכיר אותך. תודה רבה, אנחנו מאוד. מקרב להם. מאוד שמחנו להכיר. ותודה רבה על השיחה הנעימה הזאת. תודה רבה לך. יש לנו חבר שקולו הלל, הוא כרגע נמצא בכנסת, ויש לו עכשיו שם הרבה אנשים. הלוואי, שכבר הבטיחו את השערים האלו. איפה נמצא? גם פה? הוא הגיע אלינו, הלל הגיע לתחנה המרכזית, הוא פה לא רחוק, והוא רוצה גם לקחת פה נקודת שידור ולדבר איתנו, הלל, השידור שלך, בבקשה. צהריים טובים עודד, אנחנו כאן ברחובות בירת ישראל, ממש סמוך לתחנת הרכבת החדשה ולתחנה המרכזית המעט יותר ותיקה. אנחנו יוצאים ומדברים כאן עם אנשים ברחוב, מקווה שיהיה מעניין. בוא נראה את האנשים הראשונים שאנחנו נשוחח עימם. מנדי, מה שלומך? בסדר. בוא, ספר לנו, אני הבנתי שאתה מקיים פה מצוות הנחת תפילין ללא מעט אנשים. כן, לפעמים, כאילו מתי שיש לי זמן אני תורם מעצמי, ואני חושב שזה נורא חשוב להניח תפילין לאנשים. זה לא משנה איך אתה נראה, אם יש לך קצרים בבית, קצרים בישיבה, אם יצאת מהישיבה. ותפילין, צריך להפריד את העניין של תפילין לבין הכל, לבין המראה, לבין אלוקים, לבין הכל. לשמור שבת ולהניח תפילין, אני חושב שזה הדבר הכי בסיסי, ובו אתה צריך להקפיד, כי אתה מבין שזה מתנה שהשם נותן לך ואתה צריך לקיים את זה. זה לא משנה באיזה מצב. אני גם מניח רבנו תם, גם רשי, ולא היה יום אחד מהבר מצווה שלי שפספסתי תפילין. ואני חושב שאם יצא לי פעם אחת שפספסתי להניח תפילין, וזה באמת, אני הרגשתי נתק מאלוקים מתי שזה קורה. וכאן נמצא כאן דוב, שהוא בעצם אחראי על אותו דוכן תפילין. בוא אלינו דוב, אתה מסכים עם הדברים של מנדי? אני מסכים בהחלט, לגמרי. בוא, תנסה קצת תפרט לנו. קודם כל, כמו שהוא אמר, שאין הבדל בין המראה, אז באמת זה לא משנה איך הבן אדם נראה, עם קוקו, עגילים, לא משנה איך הוא נסע עם ככה, ככה. מקבלים את כולם, כאחד. ודאי, ודאי. אנחנו מסתכלים על עצם הנשמה. עצם הנשמה של יהודי. היה פה לדוגמה מישהו שהוא בא לעבור את הכביש, ואחר כך הוא חזר בחזרה, הוא אמר, לא, אני לא ישן בלילה אם אני לא אניח תפילין, זה כל כך נגע לו. ופוגשים פה גם אנשים שגם לראשונה בחיים שלהם מניחים תפילין, שזה בעצם בר מצווה בשבילם, ואני מרגיש ככה כמו בכותל, אני שר איתם דוד מלך ישראל חי וקיים, ובאמת זה מרגש כל פעם מחדש, וזהו, רק לעשות עוד ועוד, עד שנזרס את הגאולה, נקבל פני משיח, תכף ומיד. אז קודם כל, שניכם שכנעתם אותי, מתי שאנחנו מסיים את הרעיון, אנחנו ניגשים לדוכן ואני מניח תפילין, היום אני פספסתי בבוקר, אז כבר זכיתם באיזושהי מצווה. מנדי, באמת, אתה אומר משהו שהוא נוגע פה בטח ללב שלי וגם ללב של דוב. יש לך איזשהו מסר לדור הצעיר? אני חושב שבאמת, כמו שאמרתי, להקפיד להניח תפילין, זה פשוט, זה עושה לך טוב ללב. אתה מרגיש כאילו, אחרי, נגיד, שכחת להניח תפילין בבוקר וזה, ואז יש לך סידורים והכל, בצהריים אתה מגיע, פתאום יורד לך אפן כזה מהלב, אתה מרגיש כזה... הנה, הנחתי תפילין, עשיתי את המצווה שלי, כאילו, פשוט התחברתי לאלוקים במילה אחת. מצוות בן אדם לחברו, זה גם משהו שחשוב להקפיד? ברור, אבל
יש כאלה שאומרים, בסדר, אהבת ישראל זה פחות מתפילין. אני אומר כל מצווה, אפילו אם זה לדבר לשון הרע, זה אותו דבר כמו אם אתה מחלל שבת. לי זה ככה, זה מבחינתי. כל מצווה יש לה אותו דרגה. אי אפשר להמית בגלל שזה, בסדר, זה אהבת ישראל, זה לשון הרע. צריך לחשב כל מצווה ממש אותו דבר כמו כולם. דוב, מה העמדה שלך מבחינת אותם מצוות? כמה שיותר, כמה שבן אדם יכול לעשות יותר, באמת אם יכול להישמר, לא לדבר, לא לשמוע דברים, לשון הרע, לעשות בצדקה, תשובה, מעשים טובים. כל הדברים שבעצם אדם יכול לעשות, כמו שאמרנו, זה מקרב את הגאולה ומזרז אותה, אז רק לעשות, לנצל אותה. כל הזדמנות שאדם יש לו לעשות משהו, שיעשה. אנחנו אומרים, מצווה הבאה להתחל, אל תחמיצנה. יש לך הזדמנות, תיקח אותה. דברים מרגשים מאוד אתם אומרים כאן, והייתי שמח ככה לשמוע מכם. בזמן שאתם פוגשים ביהודים יקרים שבאים ומניחים תפילים, לפעמים יש איזשהו סיפור מרגש שככה נגלה לנגד עיניכם, משהו שהם פורקים אצלכם? אני עשיתי הרבה מבצעים בחיים שלי, הנחתי תפילין לאנשים, ואני זוכר פעם אחת הנחתי תפילין לבעצם לא ילד, הוא היה בן 20 ומשהו, שלא הניח תפילין כל החיים שלו, שבעצם זה נקרא קרקפתא, וזה בעצם ברגע שהנחת לו תפילין פעם אחת, אז זהו, אז בעצם בעולם הבא היה לו את ה... מה אצלך, דוב? היה איזשהו סיפור ככה, לאו דווקא שקשור למצווה עצמה? תראה, סיפורים יש פה הרבה. יש פה הרבה סיפורים באמת. דוגמה, אני אספר לך, יש כאלה גם כן שהם מדברים ערבית, כאילו, אתה חושב שהם ערבים, אבל ברוך השם יש לי איזה זווית עין שאני יכול לזהות גם יהודים במראה החיצוני. האדמור הזקן בתניה, רבי שניאור זלמן, מייסד חסידות חב"ד, אומר בפרק ממתת, ובנו בחרת מכל עם ולשון, הוא אומר, זה הולך על הגוף החומרי, הדומה בחומרותו לגופי אומות העולם. זאת אומרת, הגוף היהודי הקדוש ברוך הוא בחר. הנשמה, מלכתחילה היא כבר יהודי, זה יהודי, כן? ללא יהודי יש איזו חיות אלוקית, אבל אין לו את הנשמה כמו שיש ליהודי. ובגוף, זה בחירה מאשר מהקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא בחר, במה הקדוש ברוך הוא בוחר? בחירה זה במשהו, שני דברים שהם נראים אותו דבר. אז הוא בחר בגוף היהודי, זה מה שאדמור הזקן אומר. ורואים, הרבה פעמים פשוט רואים, יש הערה על הפנים, גם אנשים שמניחים תפילים רואים עליהם אור מיוחד, וגם שפוגשים פה יהודים, שבעצם, כמו שאמרתי, לדוגמה, אחד הסיפורים זה היה ברציפים למעלה, בתוך התחנות, בתחנה המרכזית למעלה. זה היה כבר לפני כמה וכמה שנים, אני כבר פועל פה הרבה, היה כמו זוג, ערבי וערבייה הולכים, מדברים ככה בערבית בתוך הפרוסדור של הרציפים, ואני מסתכל על הגבר, אני רואה אותו, אני אומר לעצמי, הוא נראה שלושת רבעי יהודי. ככה הסתכלתי, דיברתי איתו, באמת, הוא אומר שסבתא שלו גילתה לו שהוא יהודי, אז באמת לקחתי אותו, הניח תפילין, אז היה לפני סוכות, אמרתי לו, עוד מעט תהיה סוכות, תהיה לך עוד מצווה, תשים לב, תגיע לעוד מצוות. גם חיילים שעוברים פה, אני אומר להם, לקחתי את התפילין איתם לצבא, שיהיה להם את זה כל יום, גם לעזור לעוד חיילים. ככה שבעצם זה לא משהו ששייך לחבדניקים או לא יודע, אנשים שנולדו בבית חבד. הכל יהודי הוא שליח להביא את הגאולה. ואפשר לתת עוד דוגמה שהייתה בעניין של המראה, שהייתה חיילת בתוך התחנה, זה היה בתוך הרציפים, אחד הרציפים. היא עמדה שמה ורציתי לתת לה נרות שבת, ואז היא אמרה שהיא לא יהודיה. יצאתי לרגע מהרציף, חזרתי לה בחזרה, אמרתי לה, אבל רואים על הפנים שלך שאת יהודיה. אז באמת היא לקחה את הנרות וזה, אבל היה לה איזה פחד מאבא שלה, הבנתי שאבא שלה לא יהודי וזה, אבל ככה לחזק ולקרב ולקרב את הלבבות ובעזרת השם, תכף ומיד, אמר כמו שהרבי אומר, כל דבר טוב זה מזרז את הגאולה ואנחנו עכשיו תכף לפני ג' תמוז, לפני י"ג תמוז, שזה חגי גאולה שהתחילה הגאולה של הרבי הקודם, יהושע בן נון עצר את השמש בג' תמוז, זה יום מאוד גדול וגם מחזק אצלנו את העניין שהרבי תכף מגיע. אם זה מה שעכשיו ראינו עכשיו מקורח, למדנו בקורח, זה שהוא בעצם רצה להתקדש, להגיע למקום גבוה. הוא אמר, למה הכהנים וזה? אנחנו צריכים ללמוד מזה, הוראה בעבודת השם. ההוראה פה שתמיד אנחנו צריכים להתקדש, כמו שהרמב״ם אומר, מי שרוצה להיות כמו כהן גדול, כן? הכהנים בעצם זה משבט לוי, אהרון הכהן, כל מי שנולד מאהרון הכהן, אז הוא כהן. בן אחר בן, לארון הכהן. דוב ומנדי, תודה רבה שוחחתם איתנו. היה מרגש, היה מחזק, וכמו שאמרתי, זו הבטחה, אני מגיע אליכם מיד לדוכן. כבר אנשים אנחנו רואים פה, אם משה הצלם מסתובב אחורה ויצלם, אנשים פשוט מגיעים באופן עצמאי ומניחים תפילין.
איזה מרגש לראות שהם לא צריכים באמת את החבר'ה של חב"ד, והם פשוט ככה מניחים. אדוני, אפשר רגע לשאול אותך שאלה? אחרי התפילין, אנחנו לא נפריע לך במצווה, אבל מרגש באמת לראות איך אנשים פשוט באופן עצמאי מגיעים לדוכן ומניחים. רוב האנשים פה באמת, רוב האנשים באמת יאמר לזכותם, הם באים לבד מניחים תפילין, וגם, כן, הם לבד, הם מסתדרים בכל העניינים, כל הסדר מההתחלה עד הסוף. זה טבוע בנו, זה בנשמה שם, ללא ספק. עודד, אני רוצה להחזיר חזרה אליך את השידור, בהחלט דברים מרגשים שנוגעים פה בלב, לפחות שלי. ובאמת הדברים האלה הם לא נאמרים לחינם. אני בטוח שאתה מבין את זה טוב ממני. אני מחזיר אליך את השידור. חם היום, עודד, תשתה הרבה. תודה, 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 הלל, כל הכבוד, מודה לך מעומק הלב. אנחנו עכשיו ניקח אתכם להפסקה קצרצרה, כי יש לנו עוד הרבה מה לספר לכם, הרבה אנשים רוצים לדבר, ויש פה אקשן גדול כאן בירושלים. אז פרסמות וחזרו אלינו, אל תלכו לשום מקום. חזרתם לנו, ערוץ 20, שידור חי כאן בתחנה המרכזית בירושלים. אנחנו באנו כאן חשופים, פנויים, ברורים, מדברים עם העם. זה יש בו רק עם שאוהב ורוצה לדבר מכל הסוגים, מכל הגוונים. כולם כאן, יש בו מחרי מסלמה אלפי אנשים. אנחנו מנסים ככה לברור אחד אחד. עכשיו פגשנו את ג'ניפר שמצאה חן בינינו. מה שלומך, ג'ניפר? היי. How are you? בסדר, תודה רבה. מה את עושה עכשיו בחיים? בחיים, אני עכשיו במכינה באוניברסיטה העברית. קמפוס, את בקמפוס. לא בקמפוס, הכל הלימודים עכשיו בזום. אבל עכשיו הם צריכים שאנחנו הולכת לעשות את הבחינות בקמפוס. הבחינות זה בקמפוס? כן, עכשיו. ובקמפוס זה כולם ביחד צפופים? כן, ויש מישהו בקמפוס יומיים שיש להם קורונה. יש מישהו בקמפוס שאנחנו יודעים שיש לו קורונה? כן, וכל הסטודנטים עכשיו בבידוד בגלל זה. יש להם לאב, וזה מאוד מסוכן. אני לא רוצה ללכת שם. לא הלכתי... יש לי שתי בחינות שלא הלכתי בגלל... אני מפחדת. זה ממש, ממש... אז מה את רוצה לעשות את הבחינה שהבחינה תהיה בזום? כן, יש חברים שלי שיהיו בארצות הברית והם יכולים לעשות את זה בזום, ולמה אנחנו לא יכולים? זה לא... זה דומה כאילו. ספרי לי איך היהודים בלוס אנג'לס, זה גם כן מעניין אותי מאוד. מה קורה עם היהודים בלוס אנג'לס? מה קורה בלוס אנג'לס? מה היהודים בלוס אנג'לס? ולא... יש הרבה יהודים בלוס אנג'לס, בקורונה עכשיו זה ממש לא טוב שם. למה? למה? תסבירי לה, למה לא טוב? למה? בגלל הקורונה זה יותר לא טוב מפה. תסבירי. זה... קשה שם? קשה אין בגלל... אין טיפול? כן, ועכשיו בכל הריידינג וכל מה שהיו עם ג'ורג' פלויד ו... יש לי חברות ומשפחות שאין לכם עבודה עכשיו בגלל מה שקורה, בגלל יש אנשים שעושים ממש רע from their stores, ויש שבוע, they broke their windows, ו... וואו, אז אולי תהיה עכשיו גל עלייה ויעלו כל היהודים לישראל? כן, ממש עכשיו, ממש. יש לי חברים שתקשחים... שאתי קלד מי שהם רוצים לעשות עלייה עכשיו, והם רוצים את כל המידע בגלל בארצות הברית ממש לא בסדר שם. ממש לא טוב שם, לא. יש גם אנטישמיות? מה? יש אנטישמיות? כן, ממש. איך זה מתבטא? זה בעיה. תסבירי לי, איך זה, מה, מה? זה לא חיים טוב עם ה-racistness וכל זה. אין פה. ממש אין. אז איך אנחנו הישראלים יכולים לעזור שם ליהודים בלוס אנג'לס? איך אפשר לעזור להם? לעזור להם להולכת פה ולעשות עלייה. לעזור להם לעלות לארץ? הם יעלו, הם רוצים? כן, ממש. נמאס להם שם. הם היו ממש מפחדים. מפחדים לחיות שם בלוס אנג'לס? כן. עד כדי כך. אז למה הם לא עולים לארץ? זה קשה. למה קשה? המשפחה שם, העבודה שם. אבל אין עבודה. כן, עכשיו אין. אבל יש מדרגות שהם צריכים לעשות. וזה לא קל.
אבל הם רוצים, ואפשר ל... את מאושרת שעלית לארץ? מה? את מאושרת שבאת לפה? כן, כן. למרות הקורונה בקמפוס? כן. יותר טוב פה. יותר טוב פה? כן. כמה זמן את כבר בארץ? שנה וחצי עליתי אחרי הלימודים. מתגעגעת ללוס אנג'לס? לא לוס אנג'לס, אבל המשפחה שהיא שם. את בקשר איתם כל הזמן? כן, כל יום. הם רוצים שתחזרי? כן, אני רוצה להתחתן שם. בגלל האמא ואבא שלי לא יכולה להולכת פה. למה? בגלל הקורונה. גם שם יש קורונה, אבל מה זה משנה? כן, אבל הם לא ישראלים והם לא יכולים ללכת עכשיו. ה-borders are closed. ואני יכולה ללכת שם והם לא יכולים ללכת פה. התחתני שם. לאיזה אוכל את הכי מתגעגעת של אמא שלך? הרבה. הכל. כל האוכל? כן, האוכל בשביל שבת. אין כמו. משהו שאין בארץ. מה אין בארץ? מה אין בארץ? איזה אוכל יש שם ואין פה? הרבה. הרבה? תני לי אחד, הכל יש פה. יש מסעדה, לה גנדולה. שמה זה? חיטאים, זה... איך אומרים? ריבס ו... זה בשרי. קשר? כן. ברוך השם. והמבורגרס ו... יותר טוב. טוב, ג'ניפר, אני מאחל לך הצלחה. יש לך חתן? יש חתן? כן. יש לך חתן יהודי, ישראלי? יאי. אני לא מאמין. ואת טסה איתו עכשיו ללוס אנג'לס, הוא מסכים לטוס ללוס אנג'לס? כי המשפחה שלו תרצה אותו פה, להתחתן פה. אני רוצה לחתן פה, אבל הם לא יכולים ללכת. תעשי שתי חתונות. חתן, חתונה פה, חתונה שם. זה רעיון טוב. נכון? כן. ככה תסמכי גם את החתן, בעלך, לעתיד. כן. ככה תסמכי גם את המשפחה שלך. אולי. מה עושה בעלך? לעתיד. לא יודעת. מה עובד? מה עובד? אמא. החבר שלך. מה הוא עושה? הוא עובד בקליבר 3, בגוש עציון. He's a shooting instructor. לא יודעת את השם בעברית. Shooting instructor. כן. בגוש עציון, בקליבר 3. במטבח, הוא במטבח? כן, כן. במטבח של ריות. יש לו נשק. יש לו נשק, הוא אימא לס, לא... אני מרים ידיים. זה דבר להרים ידיים. אני מודה לך מאוד, ג'ניפר, שיהיה בהצלחה. מזל טוב, יאללה, יהיה בסדר, יעלו כולם לפה. עם ישראל צריך לחיות בישראל. תודה רבה. כל היהודים פה, תודה רבה. תודה רבה, ג'ניפר, שימי את ה... יש לנו פה עוד חבר שרוצה לדבר, בואי תכירי אותו. בוא לפה צדיק, שב, שב, שב. הנה המיקרופון, תספר לי מה שמך. אתה רואה שאתה פה מאחורי המצלמה, רוצה לדבר, מה הסיפור? לפני שנה בערך היה גידול סרטני מאחורה בראש, ויצאתי ממנו ברוך השם. איך יצאת? עשיתי הקרנות ו-MRI. וזהו, נגמר? נעלם? ברוך השם, נגמר. יש בורא לעולם. כן. גם כתבתי מכתב לרבי, והרבי אמר לי שיצריך ללכת למולכים... כאילו, בקיצור, יצאתי מהמחלה, ברוך השם. אתה שמח. ברוך מה השם. מה שמך? דוד. דוד, מה אתה עושה פה? אני באתי לצלם. לצלם? כן. מה אתה מצלם? אנשים, רכבת, קלה. אתה עובד כצלם? אני בעזרת השם הולך ללמוד קורס צילום בירושלים. אתה גר בירושלים? אני גר בגוש הציון, באלעזר. הבנתי. כמה זמן היית חולה? שנה בערך. איך גילית את זה בראש? מה קרה? הלכתי לרופא משפחה, הוא אמר לי איך תעשה MRI ובכל הבדיקות האלה, הוא אמר לי, אתה צריך ללכת לבית חולים, וזהו, בוא. איך אתה יכול לחזק אנשים שחולים גם, שתגיד להם, חבר'ה, אתה יכול לחזק, להשפיע עליהם, הרבה אנשים... אתה לא יחידי, אתה יודע, אנשים יכולים בסרטן, אנשים מרגישים עצובים. אולי נגיד להם שהנה זה עובר, זה אפשרי, זה אמונה ובסוף אמונה וצריך להאמין בהשם ולהתפלל כל יום. התפללת כל יום? כן, ברוך השם. יצאתי ממנו מהמחלה. עשית מסעודת הודיה? עשיתי בטח, על האש. סעודת הודיה? עשיתי. ההורים היו גם? אבא. אבא. שמח. בטח. טוב, תשמע, עיקר שיש בורא לעולם, עיקר שיצאת מזה, תמשיך לצלם, אולי באמת יצא מזה משהו טוב, ואז יצא מתוק. בעזרת השם. תודה, חיי, תודה רבה, תודה שעברת לנו את זה. תודה רבה. חיזקת אותנו מאוד. תודה רבה, כל הכבוד. יש פה עוד הרבה חברות שרוצות לבוא. שלום, בואו, כנסו. אולי אחת תעמוד, אחת תשב, או שתיים תעמודנה. שלום, בואו, בואו. אז בואו נוריד את המסכות שנוכל לשמוע אתכם מדברות, כי קשה עם המסכה להבין מה אומרים. מה שמך? רננה שמרלר. ושמך? יאה ונדלר. ואתן, מה אתן עושות פה? אנחנו עכשיו יוצאות לטייל, ועוד רגע אנחנו חוזרות למדרשה. אתן במדרשה? כן. ומה, רצית להגיד משהו? רצית לדבר על משהו?
האמת היא ש... איזה מדרשה קודם כל? איזה מדרשה שנדע? אנחנו במגדל עוז, מדרשה, אנחנו לפני צבא. אוקיי. והיה לנו הפסקה ממש ארוכה בגלל הקורונה, שהיינו בבית וחיכינו כל הזמן לחזור. כן. ועכשיו אנחנו נמצאות במדרשה, אם יש המון מגבלות והמון שינוי ממה שהיה קודם, אבל זה ממש שווה את זה. ומה מה, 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 מה אתם רוצות להגיד לנו שאנחנו לא יודעים, או להעיר את תשומת ליבנו? מה שבא לכם? יש לכם איזה ביקורת או משהו להגיד, או, או להעיר באלף, לאו דווקא בעין? אני חושבת ש... לא, שידעו שבכל המדרשות והישיבות ממש ממש משגיחים על הכללים. כזה נהיה כזה קצת פחד מכל הדברים האלה דווקא, וממש כאילו, לדוגמה, אנחנו לא מאותה קפסולה, ואנחנו מנצלות עכשיו את הזמן לפני המדרשה להיפגש, כי אנחנו לא הולכות להיפגש. ספרי אבל כל הלילה, לצופים, אבל ספרי לי, מה זה מדרשה? הרבה אנשים לא יודעים מה זה מדרשה, אז לא כך מבינים מה את אומרת. זה בנות שמגיעות ללמוד תורה, בדיוק כמו בנים בישיבה, אז באמת במדרשה יש לנו סדר בוקר וסדר ערב ושיעורים אחרי צהריים. וכל הדעה הזאת שכביכול אנשים דתיים לא שומעים לחוקים ומתקרבים, כאילו יש איזה הלך רוח שאתן או אנחנו לא מספיק שומעים לכללים, בגלל שאנחנו מתעסקים, הבורא יציל, הבורא ישמור, לא אכפת לנו מכלום, חס ושלום. זה מאוד כואב, כי דווקא אנחנו מגיעות מהקום שאנחנו... אין דבר כזה לצאת בלי מסכה, כאילו, שום דבר. מכפידים רצח. במדרשה אנחנו לא יוצאות, כאילו, שלוש שבועות לא יוצאים, בשביל, כאילו, לא, לשמור על הקפסולות, על הכל. גם יש לנו ממש הקפדה גם באוכל, גם המסדרונות אפילו מחולקים, כאילו, אנחנו ממש מקפידות ב-100%, וזה ממש כואב לשמוע שאנשים... זה משמח, מה כואב לשמוע? שאנשים חושבים שדתיים לא מקפידים, כי אנחנו באמת ממש מקפידות. יפה. זה קשה ללמוד תורה כל היום? כן, בטח. למה? זה מאמת. ספרי, מה את עושה? מה? אנחנו בבוקר מתחילות, יש לנו סדר גמרא, אז לומדים בזוג, חברותה, אנחנו לומדות סוגיה, עיון, ואחר כך יש על זה שיעור. במשך הצהריים יש יותר חברותות וכל מיני שיעורים. ראיתי איזה סרטון לא מזמן, מאוד, מאוד מעניין, שכתוב שאנשים, יש איזה, כאילו מישהו עשה איזה סרטון ודיבר על אנשים שלא לומדו תורה, שמייחסים ללא יפה, שנשים לא חשובות ביהדות ובתורה, איזה מין דעה כזאת מרגיזה, מה את אומרת על זה? זה דעה ממש מרגיזה, והאמת היא שגם קשה לספוג את זה כל הזמן, כי זה לא איזה איש אחד שאומר את זה, יש המון אנשים, יש המון אנשים שחושבים שלנשים יש פחות מקום בתורה. יש גם הרבה שכן, יש גם, כאילו זה דעה של... אבל מה את אומרת לילד שחושבים שאנשים, נשים בתורה זה כלום, לפי התורה נשים הן לא חשובות, משמיעים אותם לקניין, לבעלי חיים חס ושלום? אני חושבת שדעות כאלה מתאימות לעבר, שנשים גם לא היו מתאימות לרפואה ולא היו מתאימות לשום דבר. והיום אישה שיכולה ללכת להיות רופאה ולעמוד בדברים כל כך גדולים... על פי התורה אבל. אז בדבר הכי חשוב בחיים שלנו, אני לא יוכל להתעסק אם אני יכולה להיות רופאה. אז בתורה שכל החיים שלי בנויים על זה אני לא אגע. בהחלט. היית רוצה ללמד תורה, להיות רבנית? אמן, אבל... קטונתי. תגידי לי, ואת, מה רצית להיות? מה בא לך לעשות שתגדלי עוד כמה שנים? יש לי חלום, אני מתגייסת בקרוב לצבא, ואני ממש מקווה לחזור אחר כך למדרשה, להמשיך ללמוד, או להישאר לנצח במדרשה. עד כדי כך. הלוואי. מה יש שם כזה כיף? תסבירו לי. קדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא גם נמצא בפה, נמצא פה, נמצא בכל נכון, מקום. נכון. הקדוש ברוך הוא נמצא גם בית כנסת, בבית. נכון, אני מקווה ממש להישאר במדרשה, ואם אני אחליט שאני רוצה באמת לחיות תורה גם במקום אחר, אז לא יודעת, אולי עריכת דין, משהו כזה, אולי רפואה, אני עוד לא... מה עם משפחה, ילדים, להקים משפחה? ברור, זה הכי חשוב. כן? ברור. הכי חשוב? בטח, יש מה שיותר חשוב ממשפחה. יש חושבים שאני בא ממקום שאנשים חושבים שיש דברים יותר חושבים במשפחה. קריירה, כסף, זה גם חשוב, הצלחה. לא יותר, לא יותר. לא יותר אבל, זה חשוב ממש, אבל אין כמו משפחה. בסוף מי איתך כל החיים? באמת אין כמו משפחה. אותי לא, אני בחרתי במשפחה, כמו שאת יודעת. יש לי הרבה משפחה. תודה רבה לכם שבאתם. תודה לך. כל הכבוד. תמשיכו להביא תורה, ללמוד תורה בעם ישראל. קצת פרסומות, ממש הפסקה קצרצרה, אנחנו חוזרים פה עם עוד רעיונות מעניינים, אנשים מקסימים שעוברים כאן ושווים ורוצים להביע דעתם, פרסומות וחוזרים, בבקשה.
אתם איתנו, ערוץ 20, שידור חי כאן בלב תחנה המרכזית בירושלים. פה אנשים גואשים, מדברים, באים, רוצים להתראיין, אבל אנחנו צריכים לדבר איתם. אבל לפני זה יש לנו חבר יקר שגם נמצא פה, לא רחוק, וגם הוא מלא אנשים, מלא הפתעות, וזה הלל, חברנו הלל, אני יודע שאתה שם, הוא לא רחוק ממני. אנא, קח את השידור אליך, עכשיו תורך. שלום עודד, תודה רבה שחזרת אליי. אני כאן עדיין עם עם ישראל היפה, ואיתי כבר נמצאת פה איזה בחורה ככה שצלחנו לקלוט. שלום לך, מה שלומך? אחלה, ברוך השם. בואי, ספרי לנו, את ככה נמצאת בתחנה מרכזית, ליד הרכבת, בדרכך לאן? אני בדרכי לפנימיה שלי. אני עוברת פה מלא, אבל כאילו כל פעם אני בלבוש אחר. כל פעם אני מתלבשת אחרת. פעם אחת ככה, פעם אחת כמו חרדית, פעם אחת כמו חילונית, כל פעם משהו אחר. ולפי מה את קובעת את סגנון הלבוש? לפי לאן אני הולכת. יש לי בתיק מלתחה שלמה של כל המגזרים. אפשר לשאול למה? אני באה מבית חרדי, חרדי חסידי, ירושלמי, ובגיל 16 החלטתי שאני לא מוצא את עצמי שמה בגלל כל מיני אירועים. בת כמה את היום? 18 וחצי. והחלטתי שאני מחליפה את הדרך שלי. כרגע אני נמצאת בפנימיה דתית, אבל עדיין אני לא סגורה על עצמי מה אני באמת. עדיין אבל מכבד את המסורת, את היהדות. כן, אני באמת כאילו רואה הרבה ילדים שיוצאים והם ממש לא מכבדים או שהם מנתקים קשר. אני חושבת שמשפחה היא מעל הכל וצריך לכבד אותה, ולא משנה מה, אני אתלבש בדיוק כמו שהם רוצים. מה שאני חושבת לעצמי שזה נכון לי, אני אעשה מחוץ לבית. כשאני מגיעה הביתה אני אהיה כמוהם. יפה מאוד, כיבוד הורים זה באמת דבר חשוב מאוד, ואני בטוח שגם ההורים מכבדים בחזרה. נכון, הם משתדלים לכבד. יפה מאוד, חיה, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך יום טוב. אנחנו ממשיכים כאן בסיור שלנו, וככה פתאום אני קורא בזווית העין, באמת בן אדם יקר שיש לו עמותה שעושה הרבה הרבה מעשים ודברים טובים לעם ישראל. שלום לשי גליק, בוא ספר לנו קצת על העמותה שלך. שלום וברכה, באמת פה אנחנו עכשיו באזור של ירושלים, אנחנו רואים את כל עם ישראל בתפארתו, את כל אזרחי ישראל, וזו העמותה שלנו, דואגת לאזרחי ישראל שיהיו להם חיים טובים, חיים שלווים, שלא ייפגעו ממחבלים, שלא יסיתו נגדם. ודווקא במקום הזה זה כל כך כיף לדבר על העמותה שלנו, שזה בעצם היא דואגת לכלל עם ישראל בתפארתו. ספר לצופים רק איך קוראים לעמותה. מדובר בעמותת בצלמוש, עמותה שהיא זכויות אדם ברוח יהודי. לא בצלם. לא בצלם, כמובן בצלמו, שימו לב לאהבה הדגש. זה בא מהתנך והעברה את האדם בצלמו, לא בצלם, אני מדגיש שוב. וזה התפקיד שלנו, לדאוג לאזרחי ישראל שחיו בשלום, בשלווה ושלא יפגעו ויסיתו. ספר לנו קצת על פרויקטים ככה שהיו לאחרונה, שאולי אזרחי ישראל שמעו עליהם, אבל לא יודעים לקשר את זה דווקא לעמותה. רק השבוע נתקלנו בעוד הסתה בוטה מצד רינה מצליח, שהיא דיברה כנגד... אתמול. כן, השבוע, אתמול ליל שבת, נתקלנו בהסתה בוטה מצד רינה מצליח, שדיברה כנגד 1.5 מיליון מצביעי ליכוד. זה מתחבר לפני חודשיים שדיברה נגד כל החרדים ונגד כל הדתיים, ולפני זה נגד קהלים שלמים של אזרחי ישראל, אזרחים טובים, אזרחים הגונים ואזרחים ישרים. אנחנו פעלנו נגדה והיא הושתה לשבוע. זה לא מספיק, אבל זו התחלה טובה. אנחנו פועלים למען אזרחי ישראל, שלא יהיה יותר פיגועים, שכל מחבל שיוצא לפגע... רגע, זאת אומרת, בגלל הפנייה שאתם פניתם, רינה מצליח בשבוע הבא לא תגיש את התוכנית שלה? אכן, שתי תוכניות, פגוש את העיתונות ואולפן שישי, בשתי מילות הופיע, יופיעו, אני מקווה, אנשים טובים אחרים במקומה, או לפחות שהיא לא תופיע. זה לא פעם ראשונה שפענו נגד אנשי תקשורת שמסיתים ופוגעים באזרחי ישראל, אזרחים אגונים וישרים, אזרחים שמחפשים אהבה ונתקלים בתקשורת שונאת, פוגנית, ובאמת יאמר לשבחו של ערוץ 20, שכמו שאתם רואים, הוא מראיין את כל גווני הקשת ונותן במה באמת דתיים, חילונים. הייתה פה מקודם מישהי שעברה בין כל העולמות, ובעצם ככה אנחנו אזרחי ישראל חיים בין כל העולמות, ואנחנו צריכים לכבד את כל העולמות, דתיים, חרדים, חילונים, מסורתיים. וזה המהות של העמותה שלנו, באמת לכבד את אזרחי ישראל, לתת להם את הכבוד למורשת, לערכים, למסורת. אם מישהו רוצה להיות דתי, שיהיה דתי, מי שרוצה להיות חרדי, שיהיה חרדי, לכבד את הסטטוס קוו, ובאמת לדאוג שיהיה לנו מדינה טובה יותר, עתיד טוב יותר, וירושלים כמובן מאוחדת לנצח נצחים. ואם בסופו של יום בן אדם ככה מתרשם מה שאתה אומר, ואומר אני רוצה להיות פעיל בעמותה, יש דרך? כמובן, אנחנו שמחים כל אחד שיפנה ויתנדב, יש הרבה מאוד אפיקים, יש לנו גם הרבה מאוד מתנדבים ופעילים, לחפש אותנו במרשתת בצלמוב, יש לנו גם דף בפייסבוק, ברשתות החברתיות, פשוט יפנו אלינו ובאמת נשמח גם במקום שאנשים, לצערנו, לפעמים אנשים כועסים ואז הם מגיבים בשנאה ומגיבים בכעס, כעס אף פעם לא תגיב,
תמיד במקום לקטר, פנו אלינו, נתן לכם אפיקי פעולה חיוביים, תשמחו, תפעלו, ובאמת ביחד ננצח לטובת עם ישראל, כמו שאמרתי. שי גליק, תודה רבה שוחחת איתנו, המון בהצלחה. תודה רבה לכם, כמו שאמרתי, ערוץ 20 זה ערוץ שנותן במה באמת לכל כלל ישראל בתוך אהבה ואחדות. כל הכבוד לכם, עלו והצליחו. תודה רבה. אז כן, מפרגנים לנו. מסתבר שאנשים אוהבים את ערוץ 20, הרבה יותר ממה שלפחות אני דמיינתי. תמיד לקבל את האהבה הזאת, זה כל כך חשוב. עודד, אני מחזיר בחזרה את השידור אליך, תודה, שמחתי. תודה, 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 ליל הצדיק, תודה רבה, עונג גדול. טוב, אנחנו פה מחפשים גם דברים אחרים, לא רק רעיונות כבדים או לא כבדים, מחפשים אנשים מיוחדים, צבעוניים, שרוצים להגיד דברים גם לא רק על אקטואליה או דברים שקשורים לקורונה. יש כאן את דודיק, נכון? שרוצה לשיר שיר לאמא שלו. נכון. אז יאללה, דודיק, אמא שלך מקשיבה. אמא שלי. יאללה, קדימה. אמא רחלי סמון כהן. אני מגדיר לך השיר הזה באהבה רבה. קבלו, תקבלו. בבקשה. אמא, כל חיי את לי מורה. את הדרך מראה לי. הכנות שלך עמוק עצים עליה. לפעמים נחלק. לא אשכח אותך לעולם. אז מראה לי את הדרך. מנסה ליצור... מבלי לסתות לצד הזה, קשה לי. ים הפיתומים של החיים עוד מעט גובר עליי. דמותך תמיד איתי, מחבר ושומר, אני יוצא מהכל, אוהב אותך, פרי בזנך, דודיק. די, זה יופי, דודי. כל הכבוד, תודה רבה לך. יופי של שיר, דודי. עודד, אתה רוצה להגיד שיר לעדן? לא, לא, אני כבר, אני כל יום מגיש לשיר, אני מקשר אליה, אני כבר, היום עד הרגע כבר 40 שירים הקדש. עודד, שחק עוד על עדן, נקרא. מה, לשיר את השיר הזה? עדן, ריגושים, את שואפת ריגושים. יושופעת ריגושים, זה לא כתוב טוב. יודעת להרגיע, אוהבת להפתיע, וביחד נגיע לרקיע. אני משתוקק לחבק אותך, רוצה לעוף. רק איתך. בקיצור, עדן, אני אוהב אותך. כל הכבוד, דודי, כל הכבוד. אנחנו עודים לך, עכשיו אנחנו רוצים לצאת לפרסומות, ואחרי זה אנחנו נחזור לפה לעוד משהו קטן. הפסקה קצרה, ואחרי זה יש לנו פה עוד משהו להגיד לכם, ועוד אנשים שרוצים לדבר, אנשים אחרים. אז אנחנו, כמובן... חזרתם לנו, ערוץ 20, כאן בתחנה המרכזית בירושלים. יש פה אווירה, יש פה אנשים, וכולם, יש להם מה להגיד. זה כל העם. והנה לי פה, עצרתי פה איזה חבר יקר, את יאיר, נכון? בוא, יאיר, בוא, בוא, בוא. מה שלך, יאיר? צהריים טובים. מה אתה עושה פה בתחנה? מה אתה עושה פה? אני בדרכי מהלימודים, בדרך למכון כושר, ככה תפסתם את תשומת ליבי. כן? מה, אתה צריך כושר? אתה כבר נראה לי בכושר. אתה יודע, תמיד יש להם לשוף. יפה מאוד. וכמה אתה? אני בן 21. נשוי, ילדים, משפחה? לא, עוד לא, רווק, חייל, משתחרר עוד חודש בעזרת השם. חפש לך שידוך. הלאה בעזרת השם, מה שיגיע, יגיע. תגיד לי, מה דעתך על המצב? מה קורה? מה... תן לי קצת, תביא לי את כל העם, אתה נראה לי העם. תשמע, אני באמת חלק מהעם, כמו שאתה אומר, כולנו חלק מהעם הגדול הזה, עם ישראל היקר. המצב, אנחנו בתקופה מסובכת. למה? פוליטיקה לא הכי מתפקדת, ריבונות, כן ריבונות, לא ריבונות. אנחנו צריכים להיות יותר מאוחדים, עם ישראל, שמאל, ימין, בסופו של דבר יש לנו פה מטרה אחת שותפת, זה לחיות במדינה ולהישאר פה לנצח, כי זו המדינה שלנו. משה הביא לנו את המדינה, אלוקים הביא לנו את המדינה, מדינת ישראל של העם היהודי. אולי צריך להחליף את הממשלה, כי הממשלה, אתה אומר, לא עושה את העבודה שלה. יכול להיות, אני לא פוליטיקאי גדול, לא מתיימר להיות, לא מבין גדול בפוליטיקה, אבל כמו שאתה רואה וכמו שכולנו רואים, העסק לא מתפקד כמו שצריך. אבל תשמע, נגיף, זה לא, איפה אנשים מהממשלה על נגיף? בכל העולם יש את הנגיף הזה. אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה, אז מה הבעיה? לא, אי אפשר להאשים על נגיף, זה ברור, אבל הנגיף זה עוד יותר כאילו, זה עוד מכה שהוסיפה לכל האווירה. בעזרת השם, כולנו תקווה שנעבור... מה זה אווירה? תן לי את האווירה לפני הנגיף. מה? תספר, דבר. היה פה שלוש מערכות בחירות לא פשוטות, של שיסויים, מפלגה נגד מפלגה. היה גם הרבה מילים שלא היו צריכים להגיד, הרבה אלימות. היום זה נגמר, היום זה יסתיים. נגמר, אחדות, אבל אנחנו עדיין מקווים שזה באמת יהיה אחדות מלאה. למה לפי... אתה מרגיש שאין אחדות? זהו, רואים שיש טיפה חילוקי דעות בנושא הריבונות. כולנו תקווה שזה באמת יקרה והם יקפשו דעה וכולם יהיו ביחד, כדי שלעם ישראל יהיה יותר טוב. עכשיו יש לי נושא מאוד חשוב, שבעיקר זה באתי להתראיין ואני רוצה להתייחס אליו, זה על הרעיון אתמול של רינה מצליח, על משפט שהיא אמרה. רינה מצליח אתמול אמרה משפט שלא אומרים אותו וגם לא בצחוק.
שעברה כל גבול אפשרי ועברה פס אדום. היא אמרה שכל הבוחרים של ביבי, גם אם יאנסו את הילדים שלהם, הם עדיין נבחרו ביבי. אז לא, רינה, אני פה לתקן אותך, לא נראה לי. כל הבוחרים של ביבי יש להם דעה, והם יודעים טוב מאוד למה הם בוחרים בו, כי הורש ממשלה מצליח, הוא מקיין הכי הרבה זמן בקדנציה, הכי הרבה ברצף, הוא עשה פה הרבה דברים טובים למען המדינה, למען התושבים. בסופו של דבר, יש לנו את הראש ממשלה הכי טוב שהיה לנו בכל השנים. נכון, אני רוצה להעביר איזה משהו יותר פנימי, אולי זה לא הבינו אותה נכון. אין בעיה, יש דרכים להעביר, אין בעיה להעביר דרכים, אבל זה לא פעם ראשונה שיוצאת נגדו, ולא פעם שנייה. וכל התקשורת תמיד יוצאים נגד ביבי, ולא בצדק. יש דברים שהוא עושה ויכול להיות והוא טעה עם התיקים שיש לו, אני לא יודע, הכל עוד הוחף מפשע, הכל בסדר. אנחנו צריכים לדעת להתבטא בצורה נכונה. אתה לדעתך כל רעיון של רינה זה, הוא לא ניטרלי כמו שצריך? הוא לא ניטרלי, ורואים את זה גם. עיוור רואה כזה דבר שהיא שקופה ויש לה דעה נחרצת לגביו, ולא משנה מה יהיה, היא תמיד תלך, תחתוך אותו בפס ישר. היא גם מאוד קרבית מול אנשים אחרים, ראיתי אותה. נכון. היא גם קרבית מול הצד השני. אבל מה, אתה נעלבת באופן אישי? באופן אישי כן נעלבתי. למה? כי אתה מצביע ביבי ונעלבת? לא קשור למצביע ביבי, זה ראש ממשלה במדינת ישראל, מגיע לו מינימום של כבוד. בן אדם הזה עובד ימים כלילות, 24 שעות, כדי שלעם ישראל יהיה יותר טוב. עושה כל היום בישיבות, דיונים, אין לו דקה אחת של מלחמה. נעלבת בשמו? נעלבתי בשמו. ואני בתור אזרח במדינת ישראל, זה כן פגע בי. ככה מדברים לראש ממשלה, אנשי תקשורת, ויהיה לה ראשונה. והרבה מהתקשורת, כולם יודעים שכל התקשורת נגדו, לא משנה מה עשה, כן עשה, כן צודק, לא עושה, תמיד יחפשו את הרע, ולא רואים את כל הדברים הטובים שהוא עשה. והוא עשה הרבה, הרבה, הרבה דברים טובים. הנה, תראה, גם אתה מכיר אותו? לא מכיר את הבחור. הוא פותח פה דוכן של חב"ד, של הנחת תפילין שלנו. יופי, כל הכבוד. נדבר איתך אחר כך, תבוא, תשאר שם, אנחנו נגיע אליך, בעזרת השם, לנדר. אז זהו, אני באמת מקווה שזה לא יעבור על סדר היום. ובדיוק מה אתה שיקרה? מה זה דריו? קראתי לפני כמה דקות שאיפו אותה לשבוע. שבוע לפי דעתי, לפי דעת כולם זה לא מספיק. כמה אתה רוצה? שאיפו אותה לצמיתות, והיא לא צריכה... אבל עיתונאית טובה, רוצים להשאיר אותה. עיתונאית טובה, כנראה שאין לה טיפה ערכים וכבוד. יש דרך בין בני אדם לדבר וכבוד, והדברים משפטים שהיא אמרה לא עוברים על סדר היום, והיא צריכה לשלם על זה, אין מה לעשות. היא תתחרט והיא תבקש סליחה, כי בסופו של דבר, כמו שאמרתי... אם היא תתנצל, זה יעביר לך את זה? זה לא יעביר, היא תתנצל, אבל היא צריכה לשלם. בן אדם עושה טעות, משלמים, אין מה לעשות. זה חלק מסדר העולם. אתה עושה טעות, אתה תשלם על זה, ככה זה בחיים. כולנו תקווה שבאמת זה לא יעבור על סדר היום, וביבי ימשיך להיות איתנו עד סוף שארית חייו, ייתן בראש, ונתאחד עם ישראל, ויהיה לנו רק טוב בעזרת השם. בסופו של דבר יש פה עם יפה, יש פה הרבה גוונים, עם ישראל הוא עם מיוחד, אין מה לעשות. יש פה חיילים מדהימים, אתם יכולים לראות. אזרחי ישראל רוצים שיהיה לנו טוב, שנוכל לחיות פה בשלום, ורק טוב, ובריאות, ולהתאחד, והשמאל, תפסיקו את הרדיפות המיותרות האלו. די, יש פה אמת. אולי זה גם, זה לא דבר, בוא לא נתפוס, אתה רואה, זה לא יעזור לאיחוד. אתה אמרת עכשיו איחוד, בוא נתאחד ואתה אומר השמאל, וזה, ברגע זה שברת את מה שאמרת. נכון, גם אנחנו הימנים, יש יכול להיות שיש בינינו בעיות, כולנו, אף אחד לא נקי. גם בוא נפסיק להגיד שמאל ימין. בוא נפסיק להגיד שמאל ימין. בוא נגיד לא משהו פרטי. אנחנו נדאג לרדיו שלנו. אנחנו לא נגיד דברים רעים לראש השלה. אנחנו נהיה בייחוד. אנחנו נעשה לעצמנו מה שאתה מצפה מרינה מצליח, ואז לא יקרה. נכון. כל אחד ייקח אחריות על עצמו באמת, כמו שאתה אומר, עודד, לעשות מעשה טוב בשביל השני, לקרב כמה שיותר, ו... בנימה אופטימית זו, אנחנו נסיים את כל התוכנית. איתך יקירי, בגלל שהבאת כזה אור, אני מסיים את כל התוכנית שלנו. תודה רבה. אתה איש צדיק, תביא את הגאולה כבר איתנו. בוא נגיד שלום ותודה רבה לכל המאזינים שהיו איתנו היום בתחנת המרכז בירושלים. נשמע את כל העם, אנחנו נהיה כאן כנראה ביום חמישי הקרוב, עם עוד כמה דעות ומעניינים, ועוד אנשים מעניינים כמוך. תודה רבה שהייתם איתנו. שאו שלום וברכה, ובשבוע הבא בעזרת השם, אוהבים אתכם, תבואו גם לירושלים, תקנו דברים, תתחילו להוציא את המשק. ותחבקו את האור הגדול שיש כאן בירושלים. אמן, אמן. להתראות, צאו שלום, נתראה ביום חמישי, ביי ביי.